רפאל שלמה בן שמחה בתור שער חולי ישראל. פרשת השבוע, פרשת קורח שנת תשפ"ג, עוסקת הפרשה במחלוקת קורח ועדתו. פותחת הפרשה: ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי ודתן ואבירם בני אליאב ואון בן פלט בני ראובן, ויקומו לפני משה ואנשים מבני ישראל 50 ו-200, נשיאי עדה, קריאי מועד, אנשי שם. ויקהלו על משה ועל אהרון ויאמרו עליהם: רב לכם, כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, ומדוע תתנשאו על קהל השם? עד כאן הפסוקים שנוגעים אלינו בסייעתא דשמיא בפרשה הזאת. לפני שנתקדם ונעסוק במחלוקת קורח ועדתו, נעמוד על שאלה שעומדים עליה כמה מפרשים: מאיכן נלקח המספר הזה 250? איך יצא להם בדיוק 250 איש שיצאו לחלוק על משה רבנו? מופיעים כאן שלושה: דתן, אבירם, און בן פלט, ועוד 250 איש. מה זה המספר הזה 200? לא 254, לא 257, בדיוק 250. מה זה המספר הזה? מה הוא אומר? כותב רבנו אפרים, אותו דבר מופיע גם אחידו, שקורח לקח סנהדרין קטנה מכל אחד מהשבטים. כל אחד מהשבטים שלח סנהדרין קטנה. סנהדרין קטנה היא במניין של 23 אנשים. 23 כפול 11 שבטים, אומר רבנו אפרים, נותן את המספר 253. אז יש לנו 250, ועוד דתן, אבירם ואון בן פלט, ביחד 253, כך כותב רבנו אפרים. התפארת יונתן, רבי יונתן אייבשיץ, אומר שביחד עם 23 האלה של הסנהדרין הקטנה, היו גם שני סופרים. שני סופרים זה 25 אנשים, כפול 10 שבטים. הוא מסביר שיהודה ויוסף לא השתתפו במחלוקת הזו. למה? כי גם חלקו גם על יהודה וגם על יוסף, גם על המלכות וגם על הבכורה שניתנה ליוסף, וזה המספר 250. כך כותב הספר תפארת יונתן. אנחנו בעזרת השם רוצים רק לקרוא קטע קטן ברש"י. שואל רש"י: ומה ראה קורח לחלוק על משה? אומר רש"י: נתקנה בנשיאותו של אליספן בן עוזיאל, שמינהו משה על בני קהת על פי הדיבור. היות והוא מינה אותו על פי הדיבור, קורח יצא לחלוק. אמר קורח: אחי אבא ארבעה היו. האחים של אבא היו ארבעה, שנאמר: ובני קהת, עמרם, יצהר, חברון ועוזיאל. עמרם הבכור נתנו שני בניו גדולה, אחד מלך ואחד כהן גדול. מי ראוי ליטול את השנייה? לא אני, שאני בן יצהר, שהוא שני לעמרם? והוא מינה נשיא את בן אחיו הקטן מכולם. הרי אני חולק עליו ומבטל את דבריו. עד כאן דברי רש"י, לקוחים מהתנחומה. יוצא שהוא יצא לחלוק על מה? יצא לחלוק בכלל על נשיאותו של אליספן. אז מה חיכית עכשיו? אתה מחכה שנתיים עד שאתה יוצא לחלוק, מה חיכית עכשיו לחלוק על משה רבינו בגלל המינוי של אליספן? את השאלה הזאת שואל הרמב"ן, ואומר הרמב"ן: אם הוא היה אז יוצא לחלוק על משה רבינו, היו מיד דורפים אותו מחוץ לעניין הזה בכלל, לא היו בכלל מתייחסים אליו. למה? כיוון שכולם אז אהבו את משה רבינו אהבת נפש, ולא היה אף אחד לא הוהין להגבר מילה אחת כנגד משה רבינו. אבל עכשיו קרה משהו, מה קרה? אז משה רבינו הצליח לשכנע את הקדוש ברוך הוא שלא לפגוע בעם ישראל בחטא העגל, ומשה רבינו דאג לעם ישראל כבבת עינו. אבל עכשיו הקדוש ברוך הוא גזר על עם ישראל להישאר במדבר 40 שנה, ולכן המצב של עם ישראל מבחינה נפשית היה ירוד, כיוון שהם ראו שהם לא יזכו להיכנס לארץ ישראל, ושם במדבר הזה ייתמו ושם ימותו. אז נפשם של עם ישראל, אומר הרמב"ן, הייתה ירודה, ויוד המצב שלהם היה במצב ירוד. לכן זאת הסיבה שעכשיו היה אפשר לבוא ולחלוק עליהם. כך מביא כאן הרמב"ן בפרשה. דבר נוסף מופיע בשחל התורה, שקורח הצליח לשכנע את שבט לוי לצאת במלחמה כנגד מוישה רבינו, בגלל שהשבט לוי היה השבט היחידי שלא היה לו כסף. למה? כי הם לא לקחו הרי מהשלל של מצרים, הם לא לקחו לא מביזת מצרים ולא ביזת הים, אז הם היו בלי כסף. היחידים שהיו שם עם כסף זה רק היה קורח, שמצא את האוצרות שהטמין יוסף, משה רבינו שהתעשר
מפסולתם של לוחות, ודבר נוסף, גם אהרון הכהן, שהיה כהן גדול וקיבל מתנות. אז הוא בא ואמר להם, אתם רואים, לכולם יש כסף, כולם ברוך השם עשירים גדולים, כל אחד הביא איתו 90 חמורים לובים טעונים מביזת מצרים, ואתם מסכנים, אין לכם כוח, ולכן הוא הלך וחימם אותם כדי לצאת למלחמה. כך כותב השח על התורה. אז זוהר הקדוש כותב שהוא נתקנה ביופיו של אהרון הכהן. אהרון הכהן היה מאוד יפה, הוא נתקנה ביופי שלו, כך כותב הזוהר הקדוש. על מה הוא יצא למלחמה? כותב רש"י. הוא יצא למלחמה כנגד פרשת ציצית. היות ונסמכה פרשת ציצית, בסוף הפרשה הקודמת, קראנו בתורה, הקדוש ברוך הוא מצווה על פרשת ציצית, לכן יצא כוח לחלוק דווקא על מצוות ציצית. מה הוא רצה לחלוק על מצוות ציצית? כותב רש"י במקום, הלבישן טליתות שכולם תכלת, באו ועמדו לפני משה, אמרו לו, טלית של תכלת חייבת בציצית, טלית שכולה תכלת חייבת בציצית, או פטורה, אמר להם חייבת. התחילו לשחק עליו, אפשר טלית של מין אחד, מין אחר, חוט אחד של תכלת פותר, זו שכולה תכלת לא תפתור את עצמה? יש לך כאן החוט הזה, כל כולו תכלת, מה, לא יכול לפתור את עצמו? כך בא קורח וחלק על מוישה רבינו. נפלא, אלה הדברים שמופיעים בדברי רבותינו, רש"י מעתיק דברי חז"ל הקדושים, שעיקר המחלוקת הייתה על נושא הציצית. יש לנו גם קטע נוסף שמופיע במדרש, הוא שאל אותו, בית מלא ספרים, בית שיש בו ספרי תורה, צריך מזוזה או לא צריך מזוזה? אם אתה אומר שיש בתורה, יש רש עין ה' פסוקים, אם יש רש עין ה' פסוקים, יש רש עין ה' פרשיות, אז אם יש את זה שם, מה צריך מזוזה? אז אם יש אחד בספר תורה בתוך הבית, לא צריך מזוזה. אמר לו משה רבינו, מה הקשר? בזה שיש מזוזה, בזה שיש לך ספר תורה, לא צריך מזוזה? מה בכלל הדמיון? ולכן באמת זה דבר פלא, מה הקשר, מה הוא רצה? הוא אומר שבגד תכלת הוא יוצר לך, הגמרא אומרת במסכת מנוחת, מסכת סוטה, תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע דומה לכיסא הכבוד. באמת אתה חושב שאם אדם גר מול הים אז הוא מקבל יראת שמיים? לא ראיתי שחסידי סאטמר גרים מול הים. לא ראיתי שאנשים יראים ושלמים גרים מול הים. אז מה אתה מביא דוגמה, בגד שכולו תכלת? יש אנשים שכולם תכלת מלמעלה עד למטה, והם לא, אין להם יראת שמיים. יראת שמיים לא נראית אם אתה רואה כחול מול העיניים. אם ככה היה צריך להיות שכל הטייסים שטסים כל הזמן ורואים תכלת מלמעלה, כולם היו צריכים להיות יראים ושלמים. ולא ראיתי את הירים השלמים שיש שם בטייסים, אז לכן מה? הסימן שכחול לא עושה שום דבר. יש דבר סגולי בחילזון, שהקדוש ברוך הוא אמר לקחת אותו ולצוד אותו ולעשות מהתכלת, יש בו דבר סגולי שהקדוש ברוך הוא אמר. אבל סתם ככה צבע כחול לא יוצר שום יראת שמיים. ולכן השאלה, מה רצה קורח להרוויח עם זה שיביא בגד שכולו תכלת, מה הרווח הגדול שיש? המעניין שבראש דוד של החידה, רבי דוד אזולאי, הוא מביא דבר מאוד מעניין. כתוב בחז"ל הקדושים שאחרי, למה צלופחד, הרי סוף הפרשה הקודמת למדנו על צלופחד שיצא לקושש עצים ביום השבת, והרגו אותו אחרי זה. מיד אחרי זה באה פרשת ציצית. אז יש בתנת ואליהו, מה הקשר בין פטירתו של צלופחד ובין פרשת ציצית? יש על זה בתנת ואליהו אריכות. כותב אחידו בספרו ראש דוד, אומר אחידה דבר יפה מאוד. הוא אומר, כתוב שבעם ישראל, ברגע שראו שנגזר עליהם להיות במדבר ולא להיכנס לארץ ישראל, עם ישראל החליט שלא צריך יותר לקיים מצוות. זהו, המצוות זה רק בארץ ישראל. ישבנו שנה שלמה למרגלות הר סיני, משה רבנו לימד אותנו את התורה, מה שהוא קיבל מהקדוש ברוך הוא, יוצאים לדרך, תוך 11 יום אנחנו נמצאים בארץ ישראל, ושם חייבים לקיים את המצוות, בארץ ישראל חייבים לקיים מצוות. אבל אין מה לקיים מצוות שאתה נמצא במדבר, זה לא המטרה, המטרה לקיים בארץ ישראל. יצא כזאת שמועה שלא חייבים לקיים מצוות. מה עשה צלופחד? כדי לפגוע בעניין הזה, שיפסיקו לומר דבר כזה שלא חייבים לקיים מצוות, אז מה הוא עשה? הוא אמר, אני אלך, אני אקושש עצים ביום השבת, אקושש עצים ביום השבת, יהרגו אותי, ואם יהרגו אותי, אז יראו כולם שחייבים לקיים מצוות, גם במדבר. אז זה מה שהוא עשה. קוראים לזה בעברית, קוראים לזה עבירה לשמו. הוא עשה עבירה שהמטרה שלה הייתה להכניס פחד ומורא בעם ישראל, וזה מה שאמרו בנות צלופחד. אבינו מת במדבר, והוא לא היה בעדת קורח הנועדים על השם, כי בחטא עומד, החטא הזה היה חטא שלו. אז צלופחד בעצם התכוון שם, לא, אנחנו לא מסתכלים על זה שהוא עשה מצווה גדולה. הוא רצה לייצר את זה, אם היה בא לשאול את משה רבינו אם לעשות את זה, ודאי שמשה רבינו היה אומר לו, אל תעשה את זה ואל תדאג לדאוג לחנך את העם. לא זה התפקיד שלך, אבל הוא עשה את זה.
ברגע שהרגו אותו, מאמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני אתן מצווה כדי שיזכרו את כל המצוות. איך תזכור את כל המצוות? הרי חיללו את השבת, והשבת שקולה כנגד כל מצוות התורה, כמו שכתוב בחז"ל. נתן להם מצווה ציצית. מה יש במצווה ציצית? ציצית יש בה 613 סימנים במצווה הזאת. איך יש לה את זה? כי ציצית, גימטריה 600, צד יו, צד יו, תו, ביחד זה 600, ויש לך 8 חוטים ו5 קשרים, ביחד יש לך 613. אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו את המצווה הזאת של ציצית, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם. אתה רואה את הציצית, בזה אתה מקיים את המצווה, שאתה זוכר את מעשה הקדוש ברוך הוא ואת מצוות הקדוש ברוך הוא. והיות והקדוש ברוך הוא נתן לנו את המצווה הזאת, בשביל מה? למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה, שנזכר בתרי"ג מצוות, והציצית כל הזמן תזכיר לנו את התרי"ג המצוות. מה בא קורח ואמר? לא, לא חייבים לקיים מצוות. אם אנחנו נשארים במדבר, אין קיום מצוות. למה? אף לא אל ארץ זבת חלב ודבש אביא אותנו. ציצות, מצוות מקיימים בארץ ישראל. לא הבאת אותנו אל ארץ זבת חלב ודבש, השארת במדבר, לא צריכים. צריכים להיות קדושים, כתוב בפסוק, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוקיכם, לא צריכים את זה. למה? כי כל העדה, כולם קדושים, ובתוכם השם, אז לא צריך, אנחנו לא צריכים להיות קדושים. מי צריך? אתה בא לארץ ישראל, אתה צריך קדושים, כאן אנחנו לא צריכים. במדבר, לכן הוא לקח דווקא, אומר החידו, לקח דווקא את פרשת ציצית, להמשיך בקו הזה, שהיה מיד אחרי מה שהיה חטא המרגלים, שאמרו שאין יותר קיום מצוות במדבר, לכן הוא יצא למחלוקת הזאת. עד כאן הדברים. מה למעשה רצה קורח במשל שלו, גם בציצית וגם במזוזה? הוא כבר רצה שמשה רבנו יגיד לו, אם הבגד כולו תכלת, לא צריך תכלת. אם הבגד תכלת, אז זה מספיק. אם יגיד לו בית שמלא ספרי תורה, לא צריך מזוזה. ואז הוא יבוא אליו בטענה, אם ככה, למה צריך מנהיג? איפה אתה צריך מנהיג? אתה צריך מנהיג אם העם לא יודע. אם העם לא יודע, אתה צריך מישהו שיראה לו. יש בית כנסת, יש בעלי בתים שלא בקיאים בכל השולחן ערוך. ודאי שהלכות שבת הם יודעים על בוריים, אבל הלכות ספר תורה, לדעת אם זה פסול או לא, שם הם לא יודעים. איך שתקיעת שופר, הם לא יודעים מה שברים, היה תותרש, אם זה נחשב כשבר כפול, צריך לחזור, חוזרים מההתחלה, חוזרים רק על השבר, זה שבר עם תרועה, כל השאלות האלה. אז יש רב שפוסק, יודע את ההלכות. אבל במקום שכולם מברכים ותלמידי חכמים, וכולם יודעים משנה ברורה בעל פה, עם שולחן ערוך בעל פה, שם אתה צריך רב. אמר לו קורח, הוא היה שענה לו, שאם הבגד תכלת, לא צריך שיהיה לו חוט אחד של תכלת, כי כולו תכלת. ואז הוא יגיד לו, אם כל העדה כולם קדושים, לא צריכים מנהיג. מתי צריך מנהיג? שהעם לא יודע, אבל כאן כולם קדושים. זה בעצם היה הטענה של קורח. יש על זה שם משמואל מאוד ארוך, נשאיר את זה למועד אחר, אבל שנדע את העניין הזה. בא רש"י ואומר, אתה יודע מה היה הסיבה המרכזית שקורח יצא לחלוק? כי רוח ראה ברוח הקודש שעתיד לצאת ממנו שמואל הנביא. ויוד יוצא ממנו שמואל הנביא, אכן הוא יצא לחלוק. כך כותב רש"י בשם חז"ל, וקורח שפיקח היה, מה ראה לשטות זו? אינו התעתו, ראה שולשלת גדולה יוצאת ממנו, שמואל ששקול כנגד משה ואהרון, וכ"ד משמרות כהונה עומדות מבני בניו, כולם מתנבאים ברוח הקודש, כמו שנאמר בדברי הימים, כל אלה בנים להימן, אמר אפשר, כל הגדולה הזאת עתידה לצאת ממני ואני אדום, כל הגדולה הזאת תצא ממני ואני אהיה בשקט. לכן יצא למחלוקת, כך כותב רש"י הקדוש בשם חז"ל. רבותיי, אין ספק שלקורח היה רוח הקודש. כולם אומרים, ראה ברוח הקודש וראה חון רע. יש לו בן כמו שמואל. אבל צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא מאוד כעס על השימוש ברוח הקודש. כותב הספר נחלת אליעזר, שנה שעברה הבאנו את זה בשם ספר פרדס יוסף. ראיתי בספר נחלת אליעזר, הוא מביא כאן יסוד מאוד יפה. רבותיי, רוח הקודש היה לאבותינו הקדושים. אברהם אבינו הגיע לדן ועצר שם, מה הוא עצר? ראה מה שעתידים לעשות בדן והתפלל. תסתכלו מה שבירך, מה שבירך יעקב אבינו את הבנים שלו, שם את אפרים לפני מנשה, ידעתי בני ידעתי, אבל מן אפרים יגדל ממנו, ממנו יצא יהושע בן נון. הוא בירך את זה, דן יצא ממנו שמשון ובירך את זה. הוא ראה דברים, ראה כל ילד מה עתיד להיות איתו, ואמר לכל אחד מה עתיד להיות איתו. אז יש לו רוח הקודש, זה דבר שנקרא רוח הקודש. הקדוש ברוך הוא נתן לקורח רוח הקודש. זה לא פשוט להגיע לרוח הקודש. תפתחו גמרא במסכת עבודה זרה, בדף כ', מאמר נפלא של רבי פנחס בן יאיר, תורה מביאה לידי זהירות, וזהירות לזריזות, וזריזות לנקיות, ונקיות לטהרה. יש רשימה שלמה שאתה מגיע לרוח הקודש, זה לא פשוט.
אפשר לראות ברוח הקודש, כמו שנאמר, אין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. אתה יכול לראות, אבל לא לעשות בזה שימוש. אנשים, יש להם רוח הקודש, ודאי. גם בדורות האחרונים ראינו בעיניים שלנו אנשים גדולים עם רוח הקודש. אני הייתי אצל השטייפלר, נתתי לו פעם פתק, מישהו נתן לי מהישיבה לתת לו פתק. נכנסתי לה, נתתי לו את הפתק, אמר, זה מחלל שבת, אני לא מברך אותו. ככה, מאיפה הוא יודע מחלל שבת? הוא רואה, רוח הקודש. אין לי ספק שהיה לו רוח הקודש, ודאי. כל גדולי הרבנים, מי שהעיניים שלו עיניים גדולות, רואה רוח הקודש, רואה. הגיע פעם סתם, סיפור יפה, פעם הגיע איזה יהודי תמים, בא לסטייפלר, כנראה רצה לדעת את השש מספרים בלוטו. אז הוא בא לסטייפלר וכתב לו על פתק. מי שהיה אצל הסטייפלר, ידע, הוא היה קורא את הפתק בקול. הוא לא שמע וגם לא ראה אותו. היית נותן לו פתק, היה שם את זה צמוד לעין וקורא את זה בקול. נא לברך את האישה הזה, נא לברך את האישה הזה וזה, אמר, נברך אותה ברפואה שלמה. כך הוא היה קורא, בקול היה קורא, והיית עומד בתור, היית שומע מה שהוא היה אומר. אנשים עומדים בדלת, נכנסים כמה, קיצור. יום אחד נכנס אחד, כותב לו, כבוד הרב יגיד לי דוגרי, כך הוא כתב. כבוד הרב יגיד לי דוגרי, האם יש לך רוח הקודש? כך הוא כתב לו. הוא קורא את זה בקול, אומר, הרב יגיד לי דוגרי, האם יש לך רוח הקודש? אז הוא מרים את העיניים, כשאתה מסתכל על הבן אדם, אומר, תגיד, מה זה דוגרי? הוא לא יודע מה זה דוגרי. אז הוא לקח את הפתק, וכתב לו, דוגרי, שני קווים, בפנים. להסביר לו מה זה דוגרי, אז כתב לו דוגרי, בפנים. אז הסטייפר אמר לו, תסתלק מפה לפני שאני אתן לך שתי סתירות בדוגרי. אם דוגרי זה בפנים, אז אני אתן לך שתי סתירות בדוגרי. רבותיי, רוח הקודש יש לאנשים גדולים. השאלה אם אתה עושה בזה שימוש. הגמרא במסכת ברכות, בדף י' מספרת הגמרא, שחזקיה המלך, אומרת הגמרא, חזקיה המלך לא התחתן וחלה, חז"ל הקדושים אומרים בפרקי דרב אליעזר, שהוא היה אדם היחידי מאז בריאת העולם, אחרי זה כבר היה עוד, שהגיעו עם שני רגליים למרום וחזרו בחזרה. חלה את חוליו, חז"ל מביאים בפרקי דרב אליעזר, מעולם לא היה אדם כזה שהגיע למעלה וחזר בחזרה, הראשון שהיה זה היה חזקיה, חלה את חוליו, והגיע אליו הנביא ישעיהו בן עמוד בדבר השם ואומר לו צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. שואלת הגמרא, מה זה מת אתה ולא תחיה? מת אתה בעולם הזה ולא תחיה בעולם הבא. אמר לו, מה עשיתי? אמר לו, לא התחתנת. אמר לו, סתם לא התחתנתי? חזוי לי ברוח הקודש לנפקי מנאי בלא יבונים, ראיתי שמה שיצא לי בנים לא טובים, לכן לא התחתנתי. מה ענה לו הנביא? מי דמפקדה תבאי לך למיבד, מה שאתה מצווה תעשה, מה יצא, זה לא עסקים שלך, אתה ממונה, אתה עשית את שלך, אתה מצווה על פריה וריביה, תתחתן, מה שיצא זה לא עסקים שלך. אמר לו, ככה? אז תן לי את הבת שלך, תתחתן עם הבת שלך. אמר לו, אני את הבת שלי לא אתן לך. למה לא אתן לך? מסיבה פשוטה, כי אני לא רוצה בת אלמנה, לא רוצה לתת לך אותה. אמר לו, בן עמוס, קלה נבואתך ושא, שכך מקובלנים בבית אבי אבא, אפילו חרב חדה מונחת צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים, שנאמר, הני, קטלני, לא היחל. התפלל הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא האריך את חייו ב-15 שנה, ונולדו לו שני ילדים, אחד רב שקה שמת צעיר, ומנשה, שהיה בן 14 כששל אבא שלו נפטר. זהו, זה הסיפור שלו. הוא לא התחתן, למה? כי הוא ראה ברוח הקודש. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתשתמש ברוח הקודש, אתה רואה, כדי לא להתחתן. הקדוש ברוך הוא אומר, יהיה לך בן כזה, הראיתי לך שיהיה לך בן כזה, ותתחתן למרות שיש לך בן כזה. כי אתה מצווה על פריה ורבייה. אל תשתמש בכוח הזה נגד. תיקח את הכוח הזה, ועם הכוח הזה תשתמש. זה הניסיון שלך. יש לך בן כזה, ואתה תביא אותו לעולם, והבן הזה, הוא ימשיך את הדרך שהקדוש ברוך הוא רוצה שימשיכו בה. לכן אל תתערב, במעל יקבשי רחמנה, למה לך? אל תיכנס לכבשונו של הקדוש ברוך הוא. זה מה שמופיע בדברי רבותינו. אומר הספר נחלת אליעזר, רבותיי, קורח היה בעל רוח הקודש. הוא ראה שיצאו מן הבנים טובים. אז מה הוא לקח את זה? אפשר שיש לי כזה בן כמו שמואל ששקול כנגד משה ואהרון ואני אדום? אז הוא לוקח את הכוח הזה שיש לו בן כמו שמואל, נכד כמו שמואל, ששקול כנגד משה ואהרון, שנאמר משה ואהרון בכהניו ושמואל בקורא שמו, ועל הדבר הזה הוא מתלבש והולך לחלוק על משה רבינו. המשט הוא שיש לך בן כזה ויהיה לך נכד כזה, ואתה לא יוצא להילחם כנגד משה רבינו. אז מה הייתה התביעה? התביעה העיקרית הייתה על השימוש שעשו ברוח הקודש. שם הוא מביא דבר יפה מאוד. ממש בסוף פרשת השבוע במדרש, מדרש רבה, הוא מביא סיפור. מעשה, כך הוא, ומעשה באחד שהיה הולך מארץ ישראל לבבל. היה הולך מארץ ישראל לבבל והתיישב לאכול דרך 14 יום הליכה, 15 יום הליכה מארץ ישראל לבבל. הלך,
וכשהיית הדרך התעייף, עצר כדי לשתות מים, לאכול משהו. ברגע שהוא התיישב לאכול, ראה שני ציפורים מתנצים זה עם זה. הוא ראה ציפורים הולכים מכות אחד עם השני, תוך כדי המכות הרג ציפור אחד, הרג את השני. תוך כדי המכות, הציפור אחת הכתה את השנייה והרגה אותה. נו, הוא הסתכל, הרגה, מה הוא יכול לעשות? אחרי שהוא ראה שהציפור הזאת מתה, אחרי כמה זמן הוא רואה פתאום את הציפור הזאת שהכתה אותה, מגיעה עם חבילה של עשבים בפה. עשבים בפה, היא מניחה את העשבים על חברתה או החבר שלה שמת, ופתאום קם לתחייה. הציפור קמה לתחייה, יפה מאוד. רבותיי, מה יש לו בידיים? יש לו בידיים עשבים שמחיים מתים, אה? כמה שווה עשבים כאלה? אה? כמה שווים יש לך עשבים שמחיים מתים? אתה בא למישהו, אומר, אתה רוצה שאני אחיה את אבא שלך חזרה? בבקשה, תעשה העברה. העברה בבית, כמה? 5 מיליון דולר, תעביר, אני מחזיר לך אותו. יש לך, יגיד, תשאיר את המצב ככה? לא רוצה עשבים, לא שום דבר. יש לך עשבים מחיים מתים, אתה יכול לעבור בבתי חולים, להחיות אנשים חולים. יש לך ביד הדבר הכי טוב שיש בעולם, להחיות מתים. מה עשה? לקח את זה. בדרך שהוא הולך, אומר לעצמו, אולי העשבים האלה יכולים להחיות רק במשקל עד 400 גרם. והציפור הזאת קטנה, העשבים האלה, מי אמר שזה עובד על 80 קילו? אני מפנטז שיש לי בבית פה מכרה זהב, ואני יכול להחיות. אולי זה מחיה, רק ציפורים. ציפורים, עד 400 גרם זה מחיה, אבל אם אתה מגיע למישהו זה שוקל הרבה, אז זה לא, זה עובד. נו, מה עשה? הלך בדרך לבבל, מה הוא רואה? הוא רואה אריה מת, אומר, או, אריה זה טוב, זה 450 קילו, בוא נראה אם זה עובד גם המנוע אצלו. לקח את העשבים, שם את זה על אריה, אריה התעורר, עמד על רגליו ומיד טרף אותו. טרף את אותו יהודי. כנראה שאריה חי עד היום, אם גם אכל את העשבים, אז כנראה שהוא חי עד היום, ברוך השם. אז אין יהודי, נגמר היהודי, זה הסיפור. שאלו אותי, אז מי סיפר את הסיפור? אם הוא טרף אותו, אז מי סיפר? חייב להיות שהיה שם עוד אחד, אין ספק. שהיה שם עוד אחד, שהוא לא אכל אותו. שאלתי למה הוא לא אכל אותו? כי הוא היה שבע כבר. הוא לא, הוא כבר היה שבע, הוא לא אוכל שניים. האריה בדרך כלל אחרי שהוא שבע. אז גמרנו, הוא יושב לנוח, כך כתוב, הולך לישון. נו, גמרנו, זה הסיפור. שואל הספר נחלת אליעזר, מה כתוב כאן? מה הסיפור הזה מלמד אותנו? אומר פשוט מאוד, הסיפור הזה מלמד אותנו דבר אחד. לקורח היה בידיים שלו עשבים של תחייה סמייסים. זה משל לרוח הקודש. מה אתה עושה עם זה? אתה הולך ומשתמח בזה כמו כוח של אריה שיוכל אותך, יכניס אותך לתוך הבור. התביעה של הקדוש ברוך הוא הייתה איך אתה לוקח את הכוח הזה כדי להילחם כנגד משה רבינו. הכוח הזה ניתן לך כדי להשתמש בו, לעלות ולהתעלות בעבוד השם, לא כדי להילחם במשה רבינו. עד כאן הדברים שיש לנו בעניין הזה. בא הספר דודאי יעקב, ואותו דבר מופיע גם בספר כל אריה, הבאתי את זה בשנה שעברה כמדומני בשם פרדס יוסף, כולם הולכים על אותו קו. רבותיי, צריך לדעת דבר אחד, שאדם שגורם לקידוש השם, גם אם הוא עשה דבר רע, הוא גורם לקידוש השם, הוא יקבל שכר, הוא יקבל עונש על מה שהוא עשה דבר רע, ויקבל שכר על מה שיעשה מזה טוב. רוצים דוגמה? מבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. מה זה? מה הוא זכה? מה הוא זכה? מבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. מה התשובה? בשביל פשוטה מאוד. כי בזכותו של המן הרשע, עם ישראל התפלל לקדוש ברוך הוא. עם ישראל קרא את השמיים, וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים, גם אני ונערותיי עצום כן. אז מה הוא זכה? זכה לדבר כזה שעם ישראל הוא חיבר את כולם, ניקט את כולם, כי המן בנמדתה האגגית צורר כל היהודים. מה זה צורר? הוא חיבר את כל היהודים להיות אחד. קבלת התורה מאהבה, שקיבלנו את התורה מאהבה, ובזה פסקה התביעה של הגמורה בשבת שמה, שקופו עליהם הר כגיגיס. על מה זה בא קופו עליהם הר כגיגיס? בזכות מה? בזכות קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם. בזכות מה קיבלו היהודים עליהם ועל זרם? על מה קיבלו? מה הזכות שלה קיבלו? קיבלו היהודים על זרם בגלל מה שעשה המן הרשע, קיבלו כי היהודים עליהם על זרם. מה זכינו? 4 מצוות. קיבלנו שלוח מנות, מתנות לאביונים, סעודת פורים וקריאת מגילה. 4 מצוות שקיבלנו חדשות בזכותו של המן בנמדת האגגי. אתם יודעים כמה זכויות יש לו? מה הוא זכה? מבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. זה מה שכתוב בחז"ל. וזה ממשיך הלאה, זה לא רק הוא. מבני בניו של סיסרא למדו תורה בירושלים. רגע, מבני בניו של סנחריב לימדו תורה ברבים. מה זה הזכות הזאת? הזכות הזאת זה הזכות שבן אדם עושה מעשה, ועל זה זה נתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. סנחריב
יצא לי לכם 185 אלף ראשי גייסות, כולם מתו בלילה אחד, בליל הסדר, כולם מתו, הזכות הזאת עומדת לו. מה הזכות הזאת עומדת? התגדל על ידו שמו של הקדוש ברוך הוא, אז הוא זכה למה שהוא זכה. אומרים חזל במדרש, הוא פרו הקריב. מה זה הוא פרו הקריב? אומרים חזל במדרש, שמות רבה פרשה חפה לב, שהקריב את ישראל לתשובה. עומר הברכיה, יפה הייתה הקרבת פרו לישראל ממאה צומות ותפילות. כמו שהגמור אומרת לגבי הומון, גדולה עשרת הטבעת מהחשברוש לאמן, יותר מ-48 לוויים ושבע נביות שעמדו להם לישראל. פירוש הדבר, שאדם עושה פעולה ועל ידי זה מתקדש שם שמיים, זה הזכות שיש. אומר הספר כל אריה, ואומר הספר דודאי יעקב, אומר הספר פרדס יוסף, כולם, כל המלאכים בסגנון אחד נתנבו. זה מה שהוא זכה, זה מה שהוא זכה לבן כמו שמואל הנביא. למה הוא זכה? לא בגלל, הוא היה בטוח שאם יש לו בן ששקול כנגד משה ואהרון, זה בגלל שבו בקורח יש את הגנים להיות שקול כנגד משה ואהרון. אז זהו, יצא לחלוק. הוא אומר, לא זה הפשט. הפשט הוא בגלל שהוא עשה את המחלוקת. והמחלוקת הזאת הביאה לקידוש שם שמיים, קדוש ברוך הוא ברא בור, והפה הזה של הבור הזה נפתח, וכולם נבלעו בפנים, וכולם צעקו, ועד היום אתה יכול לשים את האוזן ולשמוע שהם צועקים משה אמת ותורתו אמת. זה הכוח הגדול שניתן, שבסוף הוא זכה לבן כמו שמואל ששקול כנגד משה ואהרון. עד כאן הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. אני רוצה רק ללכת לעוד נקודה אחת. רבותיי, ראיתי בשם שמואל, מרגלית יפה מאוד, שהוא שאל את אבא שלו, בעל אבננזר, שאלה מאוד פשוטה. קורח ראה שיצא ממנו שמואל הנביא. אז מה קרה? מי אמר לך שאתה קדוש ומך יצא? ישנם הרבה אנשים שלא קדושים ויצאו מהם בנים טובים. אומרים חז"ל, חז"ל אומרים, מי ייתן טהור מטמא לא אחד, כגון מי? כגון אברהם מטרח. אברהם מטרח, לא? אברהם מטרח? לא, אז מה אתה רוצה? כמו שאברהם יצא מטרח, יכל לצאת שמואל, גם מקורח. זה אומר שאתה צדיק? יכול להיות שאתה לא צדיק, ואם זה שאתה לא צדיק, יצא ממך בן כזה. מה ראיה? כך שאל, מופיע בשם שמואל, שנת תרע"ג. כך הוא שואל. הוא אומר דבר שאמר לו אבא שלו, דבר פלא, באמת דבר חמוד ביותר. אומר השם שמואל, קורח היה בטוח שאם יוצא ממנו בן ששקול כנגד משה ואהרון, זה בא מהכוח שלו. אבל הוא לא ידע שמה. הטעות שלו, שהוא לא ידע להבחין בין כוחות נפש לכוחות גוף. מה זה כוחות נפש וכוחות גוף? הוא מביא דבר יפה שאמר לו אביו אבננזר. בספר שמואל, בפרק ו' כתוב, כשהחזירו את אהרון מהפלישתים, הם יודעים, אהרון היה בפלישתים. הפלישתים חטפו את אהרון, בתוך אהרון היו הלוחות, ובא שאול וחטף את זה מהם, אבל אהרון נשאר אצלהם, ואהרון לקח נלקח לפלישתים. נו, הקדוש ברוך הוא עשה להם הרבה צרות, מה עשה להם? נפל להם עבודת זרה שלהם בדגון, ואחרי זה זה עבר הלאה, והקדוש ברוך הוא הביא להם עכברים, והעכברים האלה היו אוכלים אותם. נו, אתם מכירים עכברים עכשיו בשפע. בקיצור, הביא להם עכברים, והעכברים האלה אכלו אותם, הם הבינו שהסתבכו איתם, מה עושים? שלחו אותם חזרה לארץ ישראל. שלחו אותם חזרה לישראל. איך שלחו אותם? שמו עגלה חדשה ושמו על זה את הארון, ולקחו שני פרות, ושמו את הפרות, והפרות הלכו עם הראש אחורה, וכתוב בפסוק, וישרנה הפרות. שרו, כל הדרך שרו. מה שרו? מה שרו? לא שירים של פרות, לא עשו מו. שרו שירים. מה אתם רוצים? אז ישיר משה ובני ישראל. שיר אחד. אחד אמר, אוידו לשם, קירו בשמוי, אוידיעו בעם עם עלי לא יסור. או, ברוך השם, זה השיר שם שרו. אחד אמר, מזמור שיר, מזמור שירו לשם שיר חדש, כי נפלאות עשה. רבי יצחק אמר, רוני רוני השיטה. ברוך השם. שאל אותו אבא שלו אבננזר, תגיד, איך הם יכולים לשיר? יש להם רוח הקודש? יש להם רוח הקודש? הם שרו שירים, זה לא הטון של בילה מדברת שטויות. מה, נאטון חר, רחבת עליהם מאודי עד היום הזה, אז כן הסכנתי לעשות לך כה. זה סוח שיח שמה שנקרא בין חמור על ארבע לבין חמור על שתיים. אבל זה דו שיח בין חמורים, זה לא גרוי של זכן. פה אתה מדבר פרות, שרות שירים לקדוש ברוך הוא. מה, רוני רוני השיטה, שירו לשם שיר חדש, כי נפלאות עשה. הדור ביום ההוא, ביום ההוא, קראו בשמו, הודיעו במים עלילותיו. זה פסוקים. פרות יוצאות מהפה, ולא עשו מו, שמי שהבין שפת החיות. לא, זה מה שהם שמעו, עם ישראל שמעו אותם, אומרים, אז ישיר משה ובני ישראל. אני רוצה לשאול לכם, אתה רואה פרה שאומרת, אז ישיר משה, אתה אומר, תשמעי פרה, תעשי טובה, נא להתפלל על חזקאל בן דבורה.
אתה תיגש אליה. אתה תיגש לפרה, תגיד בבקשה, תתפללי. לא, למה לא תיגש? היא הרי יודעת לשיר. שירו לה שם שיר חדש, תראותו בקל... לא, למה אתה לא תיגש אליה? היא יודעת לשיר, רוני, רוני, השיטה, תגיד, תעשי טובה, פרה, אם את יכולה. אם לא, את, בבקשה, את הפרה השנייה, תעשי טובה. דברי את, אולי תשירי. שניכם ביחד, תעשו עצרת תפילה. למה אתה לא פונה אליה? כך הוא שואל, השארת אבני נזר, את השם משמואל. למה אתה לא פונה? הוא אומר, פשוט מאוד. כי אתה מבין שגם אם פרה שרה, ויש את הרוח הקודש לשיר שירים, זה לא הרוח הקודש שהיה למוישה רבינו שהרג את המצרי. ואיפן כובע חוב וירקיין איש. זה לא הרוח הקודש שהיה אצל אלישע, ואיפן אחריהם וירם ויקללם בשם השם. מה זה ואיפן אחריהם? ראה שכולם התעברה עמם ביום הכיפורים, וירם ויקללם בשם, ראה שלא יצא מהם שום דבר עד סוף כל הדורות. מוישה רבינו ואיפן כובע חוב, מה הוא מסתכל? מה יצא, כן יצא, לא יצא. זה לא רוח הקודש של הפרות. אומר השם ישמואל, יש דבר שנקרא רוח הקודש שבא מהנפש, ויש רוח הקודש שבא מהגוף. אצל הפרות זה רוח הקודש שבא מהגוף, לא מהנפש. רוח בא מרוח של נפש, שם זה דבר מרומם. זה דבר מרומם. נכון, הפרות שרו, אבל אף אחד לא בא אליהם לבקש רחמי שמיים. כלומר, קורח הוא אומר, לא ידע שהרוח הקודש שיש לו זה לא רוח הקודש שמגיע מהנפש, זה רוח הקודש שמגיע מהגוף. ולכן מה? הוא חשב שמה שהוא רואה זה מה שהוא רואה, ראייה. הוא אומר, הראייה הזאת זאת ראייה, אבל לא רואה ראייה שבאה מכוחות הנפש, אלא דווקא מכוח הגוף. אלה הדברים שכותב השם, ישמעו אל שנה תף רשעים ג' בהצלחה רבה. אנחנו רוצים בעזרת השם להיכנס לעוד נקודה אחת, לפני שנתחיל להיכנס לתוך הליבה של הפרשה. רבותיי, שימו לב, לקורח יש כאן שלושה אנשים, ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי, ודתן ואבירם בני אליאב, ואון בן פלד בני ראובן. כותבים כל המפרשים, תדע לך שהסיבה המרכזית למחלוקת זה דתן ואבירם. קורח לבד הוא לא האיש המרכזי במחלוקת הזו. הוא לא האיש המרכזי. כותב אור החיים הקדוש בפרשת פנחס, תכף נראה אותו, בלי קורח, בלי דתן ואבירם לא הייתה מחלוקת. המחלוקת זה שתי אנשים, זה דתן ואבירם. אלה השניים. אתה רוצה לראות? דוד המלך בתהילים, מספר. ויקנו למשה במחנה, לאהרון קדוש השם. תפתח ארץ ותבלע דתן, ותכס על עדת אבירם. ותיבר אש בעדתם, להבה תלעת רשעים. שמעתם? מחלוקת קורח. מי מוזכר פה? דתן ואבירם. איפה קורח? איפה קורח? מחלוקת קורח. לא מחלוקת דתן ואבירם, מחלוקת קורח. איפה קורח? אין פה קורח. אני חוזר שוב, ויקנו למשה במחנה, לארון קדוש השם, תפתח ארץ, ותבלע דתן, ותכס על עדת אבירם. שניים מופיעים פה, דתן ואבירם. איפה קורח? אין קורח. חז"ל הקדושים אומרים במדרש תנחומא פרשת שמות, והנה שני אנשים עיוורים ניצים, מי היו? דתן ואבירם. והם שאמרו, ניתנה ראש ונשובה מצרים, הפרשת שלח. והם שאמרו על ים סוף, והם שהתירו את המן, דכתיב, ויותירו ממנו אנשים עד בוקר. והם שיצאו ללקוט ולא מצאו. והם שהיו במחלוקת של קורח, שנאמר הוא דתן ואבירם. והם עמדו ברישתן מתחילתן ועד סופם. זה הרשעים. רבותיי, אומרים חז"ל במזרש שיל עם קובע, ויקנו למשה במחנה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, נמנו ישראל במדבר לאחר חטא המרגלים, למנות את דתן במקומו של מוישה ואת אבירם במקומו של אהרון, שנאמר ניתנה ראש ונשוב המצרימה. שמעתם? עושים החלפה של השלטון. מה החלפה? דתן במקום משה, אבירם במקום אהרון. הם המרכזיים במחלוקת. בואו נקרא ברשותכם פסוקים בפרשת פנחס. שם התורה מסכמת את כל עם ישראל שיצא מנכנס לארץ ישראל, מביאה התורה את הרשימה, בואו נקרא את הפסוקים. ראובן בכור ישראל, בני ראובן, חנוך משפחת החנוכי, לפלו משפחת הפלוי, לחצרון משפחת החצרוני, לחרמי משפחת הכרמי. אלה משפחות הראובני, והיו פקודיהם 340,730. ובני פלו, אליאב. ובני אליאב, נמואל, ודתן באבירם. הוא דתן באבירם, קריאי העדה, שריצו על משה ועל אהרון, בעדת קורח, בעצותם על השם. של אור החיים הקדוש, פעמיים ניצו באותו פסוק. הם דתן ואבירם, קריאי עדה, אשר ייצו על משה ועל אהרון, בעדת קורח, בעצותם על השם, של אור החיים הקדוש. למה פעמיים ניצו?
הוא דתן ואבירם קריאה עדה אשר יצאו על השם ועל משה ועל אהרון. למה פעמיים יצאו? כותב הרחיים הקדוש ונראה כי לא בא כתוב כאן אלא לומר שהן הנה היו סיבה לכל מעשה קורח, כי יחפוץ השם לפרסם הרשעים שהם סיבה לרשע הנעשה. והוא אומרו הוא דתן ואבירם אשר יצאו, פירוש את אחרים על השם ומשה עבדו. כן פירש רשי, הלמדת שהם המחטאים העדה הנועדת, ואפשר שגם את קורח הם שהכתיעו. מי? דתן ואבירם. והגם שאמר הכתוב היקח קורח, שנראה שמעצמו עשה, אפשר שהיה למה שקדם לו מהם. הם התחילו, ואחרי זה הוא נמשך. ולעולם הם יצאו אותו. מי סחב אותו לפרשה הזאת? דתן ואבירם. ממשיך הלאה. וזה לך עוד. כי האיש משה לא היה משתדל לרצות אלא להם, דכתיב, וישלח משה לקרוא לדתן ולאבירם. וכתיב, הילך משה אל דתן ואבירם, שירגיש שבהם הדבר תלוי. משה רבנו אמר, אלה השניים, אם אני מוציא להם את האוויר מהגלגלים, כל המחלוקת הזאת נגמרת. אלה השניים המרכזיים, בגינם יש מחלוקת. רבותיי, בואו נראה, בפרשת השבוע שלנו, כותב אור החיים הקדוש, פרק ט"ז, פסוק י"ב. כותב אור החיים הקדוש על הפסוק וישלח משה לקרוא לדתן ולאבירם בני אליאב ויאמרו לא נעלה. כותב אור החיים הקדוש אמרו לא נעלה לפי שמה שפירשתי שנתחכם משה לעשות להם מעלה לדבר איתם בייחוד, רצה לתת להם כבוד, אולי ככה הם יפסיקו את המחלוקת. אמרו אין אנו חפצים במעלה זו שאתה מחשיב אותנו לשלוח אחרינו. גם התכוונו במאמר זה לומר שהגם ששליחות זה יהיה להנעתם לעשות להם איזה כבוד ומעלה, אף על פי כן, לא נעלה. מועצים הם אותם המעלה אשר תבוא עליהם ממשה, ונתנו טעם לדבריהם ואמרו המעט כי אל איתנו פירוש הקטן דבר זה שעשיתם לנו, של איתנו פירוש עשית לנו הדבר בגדר העלאה וכבוד ביציאת מצרים, והיה תכלית העלייה ירידה מארץ זבת חלב ודבש שהיינו שם. מצרים הוא קורא לזה זבת חלב ודבש. להמיתנו במדבר, אם כן מעלותיך אינם אלא השפלות וירידות. דברי דתן ואבירם. אז מי המרכזי? דתן ואבירם. דברי אור החיים הקדוש, דברי חז"ל הקדושים, דברים נפלאים ביותר. עד כאן הדברים. רבותיי, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה ללכת לעוד מתנה אחת. חוץ מדתן ואבירם, יש עוד מישהו שהוא בורג מרכזי במחלוקת. אתם יודעים איך קוראים לו? לא און בן פלט. קוראים לו גברת קורח. גברת קורח. מאיפה אני יודע? חז"ל מביאים פסוק בספר משלי, פרק י"ד. חוכמת נשים בנתה ביתה ואיוולת בידיה תהרסנו. כך מופיע. אומרים חז"ל, חוכמת נשים בנתה ביתה זו אשת און בן פלט, ואיוולת בידה תהרסנה, זה אשתו של קורח. יפה מאוד, מכירים את זה בעל פה. אני מביא לכם את חז"ל הקדושים. חז"ל הקדושים בגמרא במסכת סנהדרין, בדף קט עמוד ב', אומרים חז"ל, באה גברת קורח, מאיפה זה התחיל כל הסיפור? התחיל כל הסיפור בפרשת בעלותך, מצווה הקדוש ברוך הוא מה לעשות? לקחת את הלוויים ולגלח להם את הראש ואת הזקן. לגלח את הראש ואת הזקן. לא ניכנס למחלוקת, מה היה? גם הראש, גם הזקן, כלום, לא נשאר כלום. לא ניכנס מחלוקת, אני לא, בלי להיכנס למחלוקות המפרשים, מה גילחו, איך גילחו, בית הסתרים, כן? לא מתכנס. ראש וזקן גילחו, זהו. תארו לעצמכם, רבותיי, את אהרון הכהן לא נגעו בו. אהרון הכהן לא נגעו בו, כשמן הטוב על הראש, יורד על הזקן, זקן אהרון שיורד על פי מידותיו, הוא היה נראה מלך ביופיו תחזינה, הבאנו את הזוהר, שעיקר הקנאה שלו, הייתה בארון הכהן, שנראה הכי טוב שבעולם, עם השמונה בגדים שלו, היה נראה באמת מלאך אלוקים צבקות. בקיצור, קורח חוזר הביתה, כמו שהרמב״ם אומר, תגלחת כדלעת. זה הלשון של הרמב״ם. תגלחת כדלעת, אולי לא, אתם לא יודעים מה זה דלעת. אבטיח יותר טוב. כמו אבטיח. עגול, בלי שום דבר. ככה נראה. פשוט, רק חורים, בלי שום דבר על עצמו. לא זקן, תאר לעצמך קורח, אם תאר לעצמי שהיה עם זקן גדול, לא? וגם צער, חוזר הביתה בלי שום צערה, דופק בדלת, בקש, כאן גרים באושר משפחת קורח, דופק בדלת, הגברת מסתכלת בקוקר, היא לא מזהה את הבחור. מי זה? אומר, זה קורח, מה זה מי זה? מי זה קורח? אתה?
תראה איך אתה נראה. תן סימן שזה אתה. הבן אדם רוצה להיכנס הביתה, והגברת אומרת לו, תן סימן. נו, מה? את לא זוכרת, אתמול עברנו טיפול שיניים אצל דוקטור ברקוביץ'. נו, בבקשה, יש לך סימן. צריך לתת סימן, נכנס הביתה, שואל אשתו, תגיד, מה זה? מה זה? ומה שאתה אומר, קדוש ברוך הוא אמר, הכנת הלווים, העבודה, מגלחים אותם. הם מגלחים אותם. עושה צחוק ממכם, לוקח את השערות שלכם והופך אותם לגללים. מה פתאום אתה, את השערות של הנזיר שמים תחת האש במזבח, את השערות שלכם זורקים בפח אשפה, מתייחס אליכם כגללים. אומר לקורח, גברת, תרגי, גם משה רבינו עשה תגלחת. גם הוא עשה, גם הוא לוי, עשה קרחת 0-0, מה אתה רוצה? אומר, נכון, מה אתה עושה? משה רבינו עשה את זה, כמו שנאמר, תמות נפשי, איבלישים, הם כולם עושים, אז הוא גם בפנים. יפה מאוד. אבל למה יצא מה? למה יצא מה פתאום? עושה מכן צחוק, יפה מאוד. עד כאן הדברים שהיא אמרה, כך מופיע בחזל עם הביאור של המרשו. רבותיי, למחרת, מגיע משה רבינו, שאותו גברת קורח, נו, מה היום לימד אותך משה רבינו? היום לימד אותנו פרשת ציציס. זה הדבר שהוא לימד אותנו. פרשת ציציס, יפה מאוד. למדו פרשת ציצית, שאת מה זה ציצית? יש ארבע כנפות, בערב הפינות של הבגד, שמים שם שלושה חוטים לבן וחוט אחד של תחלת, וזה תחלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע כיסא הכבוד. אומרת אשתו, מה קורה עם בגד שכולו תחלת? קודם כל, גם צריך ציצית. אמר, לא יודע, אני אשאל. אומר, אל תשאל, אני אכין לך בגדים, ואתה תראה לו איזה דוגמה, יהיה לך דוגמה, הלכה, תפרה בגדים לכולם, הכל כחול, ובאים למשה רבינו, אומר, תגיד, זה חיה בציצית או לא? מה בטח חיה בציצית, מה, למה לא? מה זאת אומרת, למה לא? כי כולו תחלת, אם תחלת דומה לים, וים דומה לרק, עוד איכות אחד שתחלת פה, בגד שכולו תחלת. אמר משה רבינו, מה הקשר בין אחד לשני? בגלל שהבגד כולו תחלת, קדוש ברוך הוא רוצה שיקחו את זה מחילזון, לא מתחלת. וזה מה שקדוש ברוך הוא עושה, וזה מה שהוא סיבה, ואתם חייבים. מה פתאום? אתה ממציא דברים, אין דבר כזה. נו, מכאן התחיל כל התהליך, זה הסיפור. אז מי יש לנו כאן? מי יש לנו? יש לנו את דתן, אבירם וגברת קורח. איך קוראים לה? לא יודע. אחד אמר לי איוולת. לא יודע. על שם הפסוק. לא יודע. בכל אופן, שלושה יש כאן. אני רוצה ברשותכם לקרוא לכם קצת סיפור. בואו נקרא ביחד. רבותיי, בספר מלוכים א', פרק י' ח', מסופר שהיה ויכוח עם נביאה בעל ואשרה ואליהו הנביא, נכון? היה ויכוח, הרי אליהו הנביא עצר את הגשם, לא היה גשם, בדבר השם, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך, תגלה אל אחיו ותגיד לו, לך לרדת גשם. הוא אמר, בינתיים נעשה את הניסיון בהר הכרמל. מה עושים בהר הכרמל? לוקחים שתי פרות, תסתכלו במדרש בהרחבה גדולה, לא הבאתי את המדרש איתי. לוקחים שתי פרות, שתי פרים סליחה, שני פרים, שנולדו מאמא אחת. מאמא אחת וגדלו במראה אחד. למה? כי אם תיקח אחד שהוא מאמא אחת והשנייה מאמא אחרת, תגיד, בטח את זה, זה עלה לקורבן, כי האמא הזאת צדיקה, והאמא של השני, של הפרה הזאת, זה לא צדיקה. לא, תיקח שני פרים, באו מאמא אחת, אולי אפילו תאומים, וברוך השם, כשניהם, אחד להשם ואחד מוקרב לבעל. בקיצור, לקחו, אמר להם משה אליהו, בבקשה, אתם ראשונים, אתם הרוב, אתם 850 איש, בבקשה, תקריבו אתם, אני בסך כל אחד, אליהו נביא בהר הכרמל, בבקשה, תקריבו אתם. באים ה-850 נביאי בעל ואשרה, רוצים למשוך את הפר, הפר לא זז. לא זז, אתם יודעים, 850 אנשים מנסים לגרור פר, תפוס בגרון, מנסים, אני לא יודע איך הוא לא מת. משכו אותו 850 בלאסו. וואו! הבחור לא זל. איך אומרים? עקשן כפר. זה עקשן כפר. חזק. אומרים לו, שמע אליהו, יש בק, זה המנוע שלו לא עובד. לך דבר איתו. אתה רוצה להקריא, בבקשה. ניגש אליהו אל הפר ואמר לו, פר פר, מה הסיפור שלך? למה אתה לא הולך? אמר לו, לא הבנתי. אח שלי, אח שלי, אח שלי יעלה על המזבח לשם השם, אתה תקריב אותו, ואני אלך לבעל ואשרה? אני איך מוקרב לבעל ואשרה? ככה נראה לך? לחש לו אליהו באוזן, אמר לו, פר פר, כשם שיתקדש שם שמיים על ידי אחיך, כך יתקדש שם שמיים על ידך. לך עמהם, אמר, אני לא הולך. אני לא מזיז רגל שלי כדי להיות מוקרב לעבודה זרה. אלא אם כן אתה רוצה, תמסרני בידם. לקח אליהו את הפר, אמר, בבקשה.
נותן להם בקשה, תקריבו אותו. נו, שמו אותו על המזבח, שחטו אותו, שמו את האיברים שלו על המזבח, והם חיכו שירד אש מן השמיים. איך ירד אש מן השמיים? שמו מלמטה את חייל בית האלי, ואמרו שאומרים, הבא עלינו, יש בנזין, תעשה ככה והוא, תראה אש מן השמיים, בראבו. מה בינתיים? שוכב שם חייל בית האלי, שלח לו הקדוש ברוך הוא נחש, כתוב בחז"ל, הקיש אותו, והוא מת שם, חייל בית האלי, מת שם. נו, גמרנו, אין חייל בית האלי. הבעל עננו, הבעל עננו, צועקים תענה. הבעל לא עונה, למה? חייל בית האלי מת מזמן שם, שוכב שם למטה, מחכה לפינוי בינוי. מה? אין מה לעשות איתו. קיצור, הוא אומר להם, אולי, אולי האלוהים שלכם ישן, תצעקו חזק, אולי בצהריים, הוא יש לו הולך לישון, יש לו סף סונדה. תאירו אותו, צעקו חזק, לא עוזר. אליהי בעלות המנחה, ברגע שהגיעה שעת המנחה, אמר אליהו נביא, ענינו השם, ענינו, ענינו שתרד אש מן השמיים, וענינו שלא יאמרו מעשה כשפים. ירדה אש מן השמיים, אכלה את הקורבן ושרפה את המים, גם ידעה את המים. אה, ניסים גדולים, יפה מאוד. אחרי זה הרגו את כל נביא הבן ונביא אשרה. כותב רבי חיים ויטל, ספר הליקוטים, פרשת קורח, סימן תדבב. דע, כי דתן ואבירם נתגלגלו בשתי הפרים של אליהו ונביא הבן. שני פרים, אה? הקריבו, הקריבו שני פרים. אליהו הלך וידע כי דתן היה יותר ממותק מאבירם. דתן היה פחות אגרסיבי מאבירם. לכן מה? לכן עלה הפר בגורל השם יתברך. הוא היה מוקרב לשם. ואומנם אבירם, שהיה יותר רשע, לא עלה להשם, אלא עלה בגורל לבעל. ולכן לא רצה להתקרב. עד שלחש לו אליהו באוזנו ואמר לו, כשם שמתקדש שם שמיים על ידך, כך יתקדש כשמיים על ידי אחיך, ככה יתקדש שמיים על ידך. ושמע ונתן לעובדי הבעל, ונשרפו שניהם כשם שנשרפו בימי משה. אלה הדברים של רב חיים ויטל. בספר מגדים חדשים הוא אומר שהם לא נשרפו, הרי הם נבלעו בתוך הבור. אז אם נבלעו בתוך הבור, הם לא נשרפו, כך הוא שואל. וחוץ מזה, נביאה הבעל לא הצליחו לשרוף אותו, רק של אליהו הנביא. אז הוא שואל, מה זה נשרפו? טוב, הוא נשאר בשאלה. בא חסד לאברהם, עיין ה', נהר כ"ה. עניין הפרים של אליהו, היו דתן ואבירם, שנתחלל שם שמיים על ידם כנודע, ונתקנו פה. אבירם היה הפר שהלך לבעל, לפי שהיה יותר אביר לב במחלוקת. עד כאן הדברים שכותב חסד לאברהם, הסבא של החידה. אז איפה הפרים? הפרים נמצאים ביחד עם דתן ואבירם. אני רוצה ללכת לרב חיים, מביא רב חיים ויטל, עכשיו אני רוצה ללכת לרמה מפנו. ספר גלגולי נשמות. הגמרא במסכת שבת, דף נ"ד. פרתו של רבי אליעזר בן עזריה הייתה יוצאת ברצועה שבין קרניה שלא ברצון חכמים. הפרה של רבי אליעזר בן עזריה הייתה יוצאת ברצועה בין קרניה שלא ברצון חכמים. יפה מאוד. ומה עשו? מה עשו בו? מיחו בו. אומרת הגמרא, זה לא פרה שלו, זה הפרה של מי? של השכנה שלו. יפה מאוד. כותב לנו הספר גלגולי נשמות לרמה מפנו, רבי מנחם עזריה מפנו. פרתו של רבי אליעזר בן עזריה היא גלגולו של אשת קורח. והיא הייתה בתוך הפרה הזאת של שכנתו של רבי אליעזר. ולכן שמו רצועה שבין קרניה, לפי שחלקה על מוישה רבינו דרך מצוות ציציס. במצוות ציצית יש ארבע קרנות לבגד, והיות ויש ארבע קרנות לבגד, לכן מה? הייתה יוצאת ברצועה שבין קרניה, ללמד אותך שהנשמה של אשת קורח, איפה נמצאת? בתוך הפרה של רבי אליעזר. שמענו? אצל דוסון ואבירום בפרים של? אליהו. והגברת הזאת אצל? רבי אליעזר. יופי. עד כאן ההקדמה. עכשיו בואו נראה. רבותיי, חוכמת נשים בנתה ביתה ואיוולת בידה תארסנו. מה כתוב כאן? מי זאת? אשתו של קורח. מה היא עשתה? יצא למחלוקת. כותב המהר"ל, כי קורח עצמו מרד, צורח עצמו מצד ייחוסו, לא היה ראוי לחסד של מחלוקת, כיוון שבא מזרע קודש, ורק מחמת שהלך אל אשתו חטא, שנאמר כל ההולך אחר אשתו נופל בגיהנום. רבותיי, עכשיו בא הדבר היפה. ישנו ספר שנקרא בשם חמדת הימים. שמעתם פעם ספר חמדת הימים? מחבר הספר קוראים לו
רבי שלום שבזי. רבי שלום שבזי. בני 300 שנה נפטר. רבותיי, כותב הרב, ויקח קורח. מה זה ויקח? אין ויקח אלא לא של ליקוחין. אישה ויקח, ייקח אישה, אישה חדשה. אומרים חז"ל, ייקח, ייקח. לומדים כיחה, כיחה. ויקח קורח. אתה יודע מה הבעיה של קורח? האישה שהוא התחתן איתה. היא הבעיה. לא קורח הבעיה, כמו שאומר המהר"ל. קורח מצד עצמו היה אדם טוב, הוא בא ממשפחה, משפחת ייחוס, בן יצהר, בן קהת, בן לוי, בן יעקב, בא משפחת ייחוס נעלה. אלא מה? אשתו, היא הסיבה למרד. מי זאת אשתו? מי זאת אשתו? כותב הרב חמדת הימים, ואני מקריא. ויקח קורח אש לקיש אומר שלקח מקח רע לעצמו. מה עם מקח רע? אישה רעה. למה אישה רעה? לפי שלקח קורח את אחותם של דתן ואבירם לאישה. הבנתם מי הגברת? דתן ואבירם ואשת קורח, שלושה אחים. שלושה אחים ושלושתם בתוך פרות. עכשיו אתם מבינים, שניים בפרים ואחת בפרה. למה? פירוש הדבר שמה? במחלוקת הזאת יש שלושה טראבל מייקרים. דתן ואבירם ואשת קורח, אלה יושבים ביחד. חשבתי לומר, ברבון מוגבל, לא כתוב, אבל אפשר עליי לומר. זה לעומת זה עשה אלוקים. אומרת הגמרא, תענית דף ט', שלושה פרנסים טובים עמדו להם לישראל, משה, אהרון ומרים. משה בזכותו יש מן, אהרון ענני כבוד, מרים באה בעירה של מרים. אלה שלושה בצד הקדושה. בצד של אטומה, מי יש לנו? דתן, אבירם ואשת קורח. זה לעומת זה עשה אלוקים. למדנו מכאן, המחלוקת הזאת, מה יסודה? אומר לנו הרחיים הקדוש, לא קורח הסיפור. הסיפור הוא דתן ואבירם. אומר רבי שלום שבזי, לא קורח הבעיה. הגברת שהוא התחתן איתה, זאת הבעיה. מי זאת הייתה הגברת? אחות של דתן ואבירם. עד כאן ההקדמה. רבותיי, אחרי שלמדנו את זה, אפשר עכשיו להתחיל להיכנס לסוגיה. ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי ודתן ואבירם ואון בן פלט בני ראובן. מי זה און בן פלט? מי זה און בן פלט? רבותיי, און בן פלט, מי זה און בן פלט? דתן ואבירם בני אליאב, מי זה און בן פלט? פעם אחת ויחידה מופיע בתורה בפרשת קורח, אין אותו יותר. התעדה. אין יותר און בן פלט. מי זה? כותב רש"י הקדוש. און בן פלט, כותב רש"י, בני ראובן, דתן ואבירם ואון בן פלט. און בן פלט? און בן פלט אח של דתן ואבירם? קראנו לפני רגע. מי זה בני אליאב? נמואל, דתן ואבירם. איך נכנסת פה פתאום, און בן פלט? בני ראובן, איך יכול להיות? איך הם נכנסים לפניהם? איך הוא נכנס? כותב כאן השפתי חכמים, רש"י כותב שהוא אח שלהם, כך כותב רש"י, שניהם משבט ראובן. וגם מה? גם פלט מבני בניו של ראובן. וכתב הרב אליהו מזרחי, יש מפרשים שכוונתו לומר שבני ראובן שב לדתן ולאבירם. רוצה לומר לא לאון, און לא קשור לראובן. למה? שכאילו אמר בני ראובן, דתן ואבירם הם, אבל און, בן פלט, לא מבני ראובן. למה לא מבני ראובן? כיוון שלא תמצא את השם שלו בשום מקום. כותב לנו השפתי חכמים. ויש כוונתו לומר שעד הרבה, שישוב גם לאון, שלא תאמר שבני ראובן ישוב לדתן ולאבירם. ולא לאון. למה? הואיל ולא מצינו נזכר בשום מקום לא און ולא פלט מבני ראובן. אין כזה שם לראובן. מי הבנים של ראובן? אמרנו מקודם, מי? חנוך, ופלו, חצרון וחרמי. זהו, מאיפה הבאת שם כזה, און בן פלט? אין דבר כזה. לכן מה? לכן בא הרוקח ואומר מה פתאום? פלט נמצא בדברי היומים. פלט נמצא יונתן בן פלט, ויונתן בן פלט, פלט בן יונתן, שייך בכלל לשבט יהודה. און בן פלט הוא פלט בן יונתן, ואון היה בן שלו. יפה מאוד, כך מביא הספר, כך מביא הספר רוקח. רבותיי, בא רבי חיים קניבסקי, זכר צדיק לברכה, בספרו על מכסה עתיק, אותו דבר מביא כאן החזקוני, שהם אומרים אותו דבר, איתה במדרש.
און בן פלט זה לא פלט, זה און בן פלו. פלו יש. יש ארבעה ילדים, יש לו שם, חנוך ופלו, חצרון וקמי. אז מה זה פלט? פלט זה השם שניתן לו אחרי שהוא חטא. מה אחרי שהוא חטא? און שישב כל ימיו בעניינות. בן פלט שנעשו לו פלאות. בן ראובן שראה בן ראובן לבן האחרים. אלה הדברים שכתוב במדרש. כותב רבי חיים קניבסקי, הכוונה לפלו. אותו דבר תראו כאן, שהכוונה לפלו תפתרו כאן בחזקוני. גם הוא מביא אותו דבר. יפה מאוד. בא ספר הרב אבני שוהם, בספרו הרב משה לייב שוחר, וכותב, נראה לי כי פלט הוא שם אמו של און. פלט זה לא שם האבא, זה שם האמא. והיא הייתה משבט ראובן. ואביו, הכוונה האבא של און, היה משבט אחר. ונקרא על שם אמו, מפני שהיא גידלתו. ומצינו כאין זה הרבה בכתובים, שהבן מתייחס אחר אמו בזמן שאין לו אב. ומפני שלא מצינו בתורה, בין משפחות בני ראובן, שמו של און בן פלט. אין כזה שם. מה מצאנו? רוקח. אומר הרוקח, כן מצאנו שם. פלט, אבל לא אצל ראובן, מצאנו את זה אצל יהודה. עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לגעת באון בן פלט. און בן פלט הזה, צריכים ללמוד אותו קצת בסייעתא דשמיא, קצת יותר לעומק, לנסות ולהבין מה קרה. אם חז"ל הקדושים אומרים לנו שאון בן פלט יצא מתוך המחלוקת הזאת, שהרי נאמר חוכמת נשים בנתה ביתה, מי זה חוכמת נשים בנתה ביתה? זו אשתו, און בן פלט. מה עשתה? היא באה לאון בן פלט ואמרה לו, תשמע, בכל מצב, בכל מצב, אתה לא תהיה כלום. בכל מצב. אם משה נוצח אתה כלום, ואם הוא נוצח קורח נוצח אתה כלום. אז בשביל מה אתה מתערב במחלוקת? מה אמר להם? מה אמר אדון און? מה אמר לאשתו? נשבעתי להם. נשבעתי להם! נשבעתי להם שאני איתם הולך עד הסוף! אמר לו, אל תדאג. אתה אל תלך, אני אדאג לזה. מה עשתה? השקטה אותו יין, והבחור השתקר. הבחור השתקר, שכב במיטה. שכב במיטה שיקור. מה היא עשתה? ישבה על הפתח של האוהל, סתרה את שערות ראשה, ישבה ככה, והתעסקה עם שערות ראשה שלה, כולם באו, מה זה? שבר אחר! סגרו את העיניים, הלכו משם. וככה היא ניצלה, בינתיים התחיל מחלוקת קורח, ומה קרה? שמר אחר. קורח נאבד, הבחור ישן, ברוך השם, עשה לילה, אחרי קורח הוא מתעורר, אומרת לו, ברוך השם, אתה כבר אחרי. כולם הלכו, בקיצור, זה הסיפור. עד כאן הדברים שמצאנו. שואל הספר מעיינה של תורה, תגיד, למה סתר את שערה? מה פתאום היא סתרה את שערה? מה היא רצתה לומר בזה? אומר פשוט מאוד. הרי מה רצו כולם? כולם רצו להיות כהנים, כי כל העדה כולם קדושים בתוכם השם, כולם רוצים להיות כהנים. אמרה אשת און בן פלט, רבותיי, הוא לא יהיה כהן בחיים, לא יצא ממנו כהן. למה לא יצא כהן? כי הגמרא אומרת במסכת יומי, אומרת הגמרא, שהייתה אישה אחת שקוראים לה קמחית, שזכתה שכל בניה כהנים גדולים. למה? שמעולם לא ראו קורות ביתה את שערות ראשה. מה אתם רוצים שהוא יהיה כהן? כהן שיש לו אישה שסותרת את שערה, הוא יהיה כהן? לא הוא כהן ולא הבנים שלו כהנים, לא יהיה שום דבר, אין סיכוי. לכן סתרה את שערה. רבותיי, ישנם עוד כמה פירושים. הרב אליהו בספר שלו כותב, כתוב בחז"ל, בגמרא, במסכת בו בבשרה, שאיוב התלונן לקדוש ברוך הוא, אולי התחייף לך בין אויב לאוהב, אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה, התחלף לי בין אוהב לאויב, בין זה לזה לא התחלף לי. בין שערה לשערה, כל שערה יש לה חול גומה משלה, בין נימה לנימה לא התחלף לי. אז התחלף לי מה? התחלף לי בין אויב, בין איוב לאויב? מה פתאום? רבותיי, מה היא רצתה לומר? לכל אדם יש תפקיד. כמו לכל שערה יש את החור שממנה היא יונקת. מופיע גם במדרש, תחילת פרשת מצוירו, אני חושב, שפעם איזה כהן אחד יצא לחוץ לארץ כדי לעבוד. פגש אותו איזה אדם אחד, אמר, לאיפה אתה הולך? אומר, לחוץ לארץ לעבוד. אומר, אתה, כהן, שעושה בודק מצורע ועושה תגלחת מצורע ורואה שלכל שערה יש חור. מאיפה היא יוצאת? אתה יוצא לחוץ לארץ לעבוד? אם הקדוש ברוך הוא זן, כל שערה יש לה את הפינה שלה, מאיפה היא יונקת? אתה יוצא לחוץ לארץ? שמע את הדברים? חזר בחזרה. זה מה שהיא רצתה לומר. מה אתה חושב? הוא יקבל כהונה? לכל אחד יש את התפקיד שלו,
וכל אחד עם התפקיד שלו ימשיך בחזרה. עד כאן הדברים שיש לנו בקצרה סבב העניין הזה. רבותיי, אני רוצה רק לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא. כתוב בחז"ל הקדושים, ואולי אני אקדים את ההקדמה כדי להסביר את הדברים. חז"ל הקדושים אומרים במדרש הגדול, תנו רבונון, 12 נשים היו בעולם, שלוש גרמו לבעליהם מיתה, ואלו הם חווה, דלילה ואיזבל. ושלוש הצילו בעליהם מהמיתה, והם אשת און בן פלט, מיכל בת שאול שהבריחה את דוד המלך ושמה שם את התרפים, וצרח בת אשר עם יואב, מה שמופיע שם. ושלוש זנו ונתקיים העולם מהם, תמר ושתי בנות לוט, הכוונה לפני מתן תורה. ושלוש נתכוונו לזנות ולא נתקיים העולם מהם, רחב ויעל ואשתו של פוטיפר. האישה הזאת שקוראים לה און בן פלט, שאנחנו אפילו לא יודעים מי היא, מנויה באישה שהצילה את בעלה, ולא רק את בעלה, את כל המשפחה היא הצילה. את כל משפחת און בן פלט, אם אבא לא מצטרף למחלוקת, הילדים לא מצטרפים למחלוקת. מה זה בא לומר? קורח נכנס לאדמה עם הילדים, עם תינוקות של בית רבן. מה אשמים התינוקות? אתה יודע מה אשמים התינוקות? אם יש לך אבא שנכנס למחלוקת, הילדים שלו גם נכנסים למחלוקת. זה מה שכתוב כאן. און בן פלט פרש, אשתו הפרישה אותו מן המחלוקת. הפרישה אותו מן המחלוקת, אז מה? פרש מן המחלוקת, הציל את כל המשפחה כולה. עד כאן הדברים שיש לנו. מה הכוח שלה? היא הלכה והשקטה אותו. רבותיי, אני מקריא לכם קטע מתוך מדרש הגדול. אמרו, בשעה שהרביעתו אשתו ישבה לה על הפתח, סתרה את רעה ראשה, ופתחה האדמה את פיה, האדמה פתחה את הפה. הייתה מבקשת לבלוע את און במיטה. האדמה, הרי כתוב בחז"ל, היא לא נשארה במקום אחד, היא הלכה הלאה. לאיפה היא הלכה? בכל מקום שהיה משהו שייך לקורח, מה עשו? הלך לשאוב אותו. היה מחט בפי השלה, לקחה אותו. היה בגץ אצל כובס, הלך לקחה אותו. האדמה פרשה זרועות, היא לא רק בור אחד. תחווה את כל אשר לקורח, איפה שהיה כסף של קורח, כמו שואב אבק, נכנס פנימה בתוך הבור, לא נשאר כלום. לא נשאר מחט, לא נשאר פנקס חשבונות, לא נשאר בגד אחד של קורח, כדין עירה נידחת. כלום לא נשאר. האדמה באה לביתו של און, אומר המדרש הגדול, נכנסה לתוך הבית שלו, ורצה לשאוב אותו עם המיטה לתוך הבור. אומר המדרש, היה מבקש את האדמה, את און שהיה במיטה. עמדה אשתו, ואחזה במיטה ואמרה, ריבון העולמים, כבר נשבע לך בשמך הגדול, שלא יהיה במחלוקת לעולם. הוא כבר נשבע, הוא לא מתערב יותר במחלוקת. למה אתה רוצה לקחת אותו? מה שמך חי וקיים לעולם? אתה הרי חי לעולם. אם חלילה יבוא און בן פלט לעבור שוב פעם על השבועה שלך, תקפור אותו, תיקח אותו אז. מה אתה ממהר? הוא נשבע שהוא לא יצא במחלוקת. באדמה עזבה את המקום. לאחר מכן, אומר המדרש הגדול, אמרה גברת און לבעלה, קום צא! קום כבר צא מהאוהל שלך, קום צא. אמר לה און, מתבייש אני ממוישה רבינו. אני מתבייש איך אני אראה את הפרצוף שלי מול משה רבינו. אדון כל הנביאים, מגיע בן אדם שיצא לחלוק עם כוח ועדתו. אני מתבייש שיסתכל עליו בפנים. אמרה לו גברת און, אני אצא עמך, בוא איתי ביחד. מיד יצא ועמדה לפני מוישה. יצא, און נשאר בבית. הוא התבייש ממשה רבינו. הלך לפני מוישה רבינו. ברגע שהיא באה לפני מוישה רבינו, ברח משה מפניה. הוא רואה פתאום אישה קופצת עליו, מדברת עליו, ברח. מיד, אומרים חז"ל, עמדה, צווחה ובכתה. האישה הזאת צווחה ובכתה לפני מוישה רבינו. הוא אמר מוישה, אמר משה לאנשים שם, מה טיבה של אישה הזאת? מה היא רוצה אישה הזאת? מה היא צורקת עכשיו? מה קרה? אמרו לו רבינו, אומרים לו אנשים למוישה רבינו, זו אשתו של און בן פלט. האישה הזאת שבוכה וצורחת זה אשתו של און בן פלט, שהיה בהתחלה עם קורח ופרש.
אומר לו, רבי, כך וכך היה המעשה. סיפרה לו את כל הסיפור. מה סיפרה לו? שקטתי אותו יין, הוא ישן, אני סתרתי צערי, כולם ברחו. ואם ככה אומר, מה קורה עכשיו? הוא מפחד לצאת. למה הוא מפחד לצאת? הוא מבייש ממך, מוישה רבינו, איך הוא יכל לפגוע ממך? אז הוא מפחד ממך, הוא לא יוצא. הלך משה רבינו עם הגברת און בן פלט לאוהל של און. הוא מגיע לאוהל של און בן פלט, ועמד על הפתח, וקורא לו און בן פלט, צא החוצה. בוא, תצא, תצא מהבית שלך, אומר, די, נגמר. אומר לו עם מוישה רבינו, הקדוש ברוך הוא ימחו לך. אל תדאג, צא החוצה, אתה יכול להסתובב. הקדוש ברוך הוא ימחו לך. כך מופיע במדרש הגדול. רבותיי, אני רוצה קצת לעמוד על המושג הזה של און בן פלט. איפה מצאנו שמשביעים בן אדם שישאר במחלוקת? איפה מצאנו שרצים כדי להביא את און למחלוקת? מה, חסר אנשים? יש לכם 250 אנשים, נכון? יש לכם 252 אנשים, 253, קורח, דתן, אווירה, ועוד 250. מה חסר לכם אחד? בשביל זה אתם הולכים להביא אותו? חסר אחד? לא בא. לא בא, אחד פחות. השביעו את און בן פלט, השביעו אותו. שמה? אתה הולך איתנו עד הסוף. מה קרה? מה זה און בן פלט? כולם באים, אחד חסר. אם היה אחד חסר מה-250, נראה לכם, היו הולכים לחפש אותו? ודאי שלא. אז אחד פחות. אז יהיה 249 מחתות, לא יהיה 250 מחתות. הולכים לבן אדם לחפש אותו, אשתו צריכה להשקוט אותו, משביעים אותו, לא השביעו 250. אומר, אני נשבעתי להם. משביעים אותו, הוא נכנס הביתה, אשתו משקה אותה יין, ואחרי זה יושבת בחוץ, סותרת את שערה. רבותיי, אני לא רוצה להיכנס לשאלה הלכתית, אז בוא נשאל שאלה הלכתית. מותר לך לשתות יין ולא לקיים שבועה? אני נשבע למישהו שהיום אני מביא לו 10,000 דולר. נשבע לך שאני מביא לך 10,000 דולר. מותר לך לשתות עכשיו בקבוק יין ואומרים, אני יושן. אני עכשיו יושן. נשבעת? תקיים את השבועה. מה זה ללכת לישון עכשיו? מה זה להשקות? שאלה שהמפרשים דנים בה. ראיתי שחלק עונים, השבועה בכלל לא חלה. למה השבועה לא חלה? כי השבועה הזאת הייתה למרוד במוישה רבינו. למרוד במוישה רבינו, השבועה לא חלה. פרשים אחרים מביאים איזה ראיות הלכתיות. לא ניכנס כרגע לסוגיה. רבותיי, הולכים להשביע בן אדם. מה החשיבות של און בן פלט? פעם אחת מופיע בתורה בפרשה שלנו, מאז נעלמו התקוותיו. מה יש כאן? מה מונח כאן ביסוד הזה? רבותיי, אני רוצה ללמוד איתכם נקודה אחת, והנקודה הזאת אולי נפתח בה. הרעיון שאני אומר לכם עכשיו לקוח מהרמה מפנו, אבל עם הסבר שלקחתי מתוך ספר שמן ראש בחלק י' פרשת בעלו יצחו, ואני רוצה ללמוד אותו קצת יותר לעומק בסייעתא דשמיא, ויש לנו כאן מרגלית המרגליות במה שכתוב כאן. תשימו לב. רבותיי, און בן פלט, אמרנו מה השם שלו? הוא הבן של פלו. מי זה פלו? הבן של ראובן. נכון? ובני ראובן, חנוך ופלו, חסרון וחרמי. בן כמה היה האיש? בן כמה היה האיש? און בן פלט הוא נכד של ראובן. הוא נין של יעקב. מיורדי ארץ ישראל למצרים. ואלה שמות הבאים, הבאים מצרים, הבני ראובן, חנוך ופלו, חסרון וחרמי. הוא בא עם יעקב אבינו, בא מארץ ישראל לרדת למצרים. הוא מתחיל את 210 השנים של הירידה למצרים. פלו, הבן שלו מזה, הבן של פלו, זה פלט, זה פלו, הבן שלו און. בן כמה הוא? על פי חשבון שלנו, משהו בסביבות 250. כמה אנשים אתם מכירים שנשארו מיורדי מצרים? תראו כמה משפחות אתם מכירים אותם שבאו. סרח בת אשר. זה כאן העדה. היה אדם שקוראים לו און בן פלט. הוא האדם שראה בעיניים שלו עוד את יעקב אבינו. הוא השתתף בהלוויה של יעקב אבינו. הוא היה מאלה שקברו את יוסף. און בן פלט היה הדמות המרכזית שיכלה לתת לנו צורה של איך נראה הדור שירד מארץ ישראל למצרים.
חזרו בעוניי, תסתכלו, הנה יש לכם, און בן פלט. הוא ראה עוד את הזדה יעקב אבינו, הוא ראה את הסבא יעקב אבינו. כשהוא הסתרף למחלוקת של קורח, מבחינת מוישה רבנו, זה היה הדבר הכי נורא שיכול להיות. נכד, נכד של יעקב אבינו בישירות, נין בעצם, נכד של ראובן, נין של יעקב. דור רביעי מיעקב אבינו. יעקב, ראובן, פלו, און. מבחינת משה רבינו, אומר הספר שמן ראש, זה היה הטרגדיה הכי גדולה שיכולה להיות. מצטרף, און בן פלט, מצטרף לא למוישה רבינו? אתה לא היית שם שיוכבת נולדה בין החומות? אתה לא היית שאימא שלי נולדה בין החומות? אתה לא היית שם? אתה לא היית אצל אמרום? גדול הדור, אתה לא ראית? אתה לא מכיר את אחותי מרים? אתה לא מכיר את אחי אהרון? אתה יוצא למחלוקת עם קורח? מבחינת מוישה רבינו לא הייתה מכה יותר חזקה מאשר און בפלט תצטרף למחלוקת. בא אשתו, חוכמת נשים בנתה ביתה. ומה עשתה? השתיקה. אמרה לבעלה, אתה לא הולך איתם. לא הולך. אבל נשמעתי, מה פתאום השביעו אותך? כי אתה עבורם נכס אלקטורלי. מבחינתה שאתה נמצא שמה, זה הדבר הכי יקר שיש להם. המרגלית הכי יקרה. מה זה המרגלית הכי יקרה? מי זה? און בן פלט. און בן פלט מיורדי ארץ ישראל למצרים. מ-70 נפש שירדו למצרים, נמצא שמה. פלו, הבן שלו און. הוא הולך להצטרף למוישה רבינו, מבחינת משה רבינו. זה היה הדבר הכי כואב שישנו. רבותיי, זה הסיפור. בא אשתו, חוכמת נשים בנתה ביתה, אמר, אתה לא מצטרף. תשתה יין! ואני אסרק את השיער שלי, אף אחד לא יתקרב. זה הסיפור. אם ככה, רבותיי, בואו נתחיל את השיעור. שימו לב. אנחנו נמצאים עכשיו, חוזרים לפרשת נשא. אמנם עכשיו בחוץ לארץ קוראים שלח, אבל אנחנו נחזור לנשא. ההפטרה של פרשת נשא, אתם ודאי זוכרים, נכון? מה קראנו שם? מה קראנו? שמשון, יפה. ואיש אחד מצורה ממשפחת הדני ושמו מנוח, ואשתו הקרה ולא ילדה. וירא מלאך השם אל האישה, ויאמר אליה, הנה נעת הקרה, ולא ילדת, וערית וילדת בן. ואתה ישמרינה, אל תשתי יין ושחר, ואת תאכלי כל טמא, כי הנה חרה ויולדת בן, ומורה לא יעלה על ראשו, כי נזיר אלוקים יהיה נער. מן הבטן, הוא יחל להושיע את ישראל מיד פלישתים. ותבוא האישה, ותאמר לאישה לאמור, איש האלוקים בא אליי, ומראה כמראה מלאך אלוקים, נורא מאוד. ולא שילתי הוא אימא זהו, ואת שמו לא יגיד לי. ויאמר לי, הנה חרה ויולדת בן, ואתה אל תשתי יין ושחר, ואל תאכלי כל טומאה, כי נזיר אלוקים יהיה נער, מן הבטן עד יום מותו. ויתר מנוח אל השם, ויאמר, בי השם, איש האלוקים, אשר שלחת, יבוא נעלה, יודע לנו, ויראינו, מה נעשה? מנוח פונה, מבקש שיבוא גם אליו לביקור. יפה מאוד. ויתר מנוח אל השם, וישמע השם בכל מנוח, ויבוא מלאך אלוקים עוד אל האישה. עכשיו מנוח ביקש, מה באת אל האישה? תלך למנוח, אתה לא מכיר אותו? הוא נמצא בשדה. והיא יושבת בשדה, ומנוח אישה אין אימא. ותמהר האישה, ותרוץ, ותגד לאישה, ויאמר אליו, הנה נראה אליי האיש אשר בא ביום אליי. ויקום וילך מנוח אחרי אשתו. ויבוא אל האיש, ויאמר לו, אתה האיש אשר דיברת אל האישה? אתה היית אצל אשתי אתמול? ויאמר אני, כן. ויאמר מנוח, אתה יבוא דברך, תגיד, מה אמרת לה? מה אמרת לה? מה היה משפט הנער ומה עשהו? ויאמר מלאך השם אל מנוח, מכל אשר אמרתי אל האישה תשמר. מכל אשר יצא מגפן היין לא תאכל, לא תאכל, ויין ושחר אל תש, וכל טומאה אל תאכל. כל אשר ציוויתיה תשמור. ויאמר מנוח אל השם, אל מלאך השם, נעצרה נא אותך, ונעשה לפניך גדי עזים. ויאמר מלאך השם אל מנוח, אל תעצרני וכו' וכו'. ויאמר מנוח אל מלאך השם, מי שמך? כי יבוא דברך וכיבדנוך. ויאמר לו מלאך השם, למה זה תשאל לשמי? והוא? פלי. יופי, עד כאן הדברים שקשורים אלינו. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד פשוטה. אתם שמעתם פעם על הקרות?
שמעתם פעם על הכרות? שרה הכרה, רבקה הכרה, רחל הכרה, כולם הכרות. חנה הכרה, מיצא שמואל הנביא. מה כתוב אצל חנה? מה כתוב? ובכה תבכה והיא מרת נפש. 19 שנות הכרות, היא בוכה. מה כתוב? ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי הכרה היא, ויתר לו השם. אברהם אבינו מתפלל. יעקב אבינו מתפלל, הבה לי בנים ממין מתה אנוכי, רחל. מגיעה אישה, אנחנו לא יודעים, קוראים לה איך? צלפונית, זה השם שלה. איך קוראים לה על הבעלה? מנוח, יופי, מנוח. היא הכרה. כתוב בחז"ל הקדושים, הייתה מריבה ביניהם. הוא אמר שהיא הכרה, אמר שהוא הכרה, נחלוקת. בא המלאך ומה אומר לה? את הכרה. היא ילדת בן. אז מה, כל השנים אומרת לו, אתה, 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 פוגעת בו, לא? בא מלאך עושה סתום בית! תגידי לו, סליחה, בעלי היקר. סליחה, אמרתי לך כל מה שאתה אשם. היום אמר לי המלאך שאני אשם. היא לא אמרה שום דבר, מרחה את זה. הודיעו שהכל בסדר, ברוך השם, דון אורי, הכל בסדר. יופי. רבותיי, לא תפילה אחת, לא בקשה אחת, שום דבר לא. היא לא מתפללת. לא מעתירה, היא הכרה. תעשי עצרת תפילה, ויתר מנוח לפני צלפונית, ויתר לו השם, וישלח לו מלאך. אין תפילה, אין שום דבר. לא מתפללת, לא מבקשת, מקבלת תשובה שהיא הכרה, לא עושה כלום. רק מתווכחת, אתה, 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 מה, יופי, בר. יום אחד נוחת מלאך. שלום, רציתי להתקן אותך, שאת הרע, בעזרת השם יש לך בן. אני מבקש ממך, שלא יאכל יין, גם אתם אל תאכלו. למה? יש מערכת חינוכית. אתה רוצה לחנך ילד, אתה לא יכול לעשות ככה, להגיד שאתה לא יכול לעשות ככה. אל תאכל את זה, זה מלא סוכר! ואתה בוחר לך מאכלים שיש עליהם 8 קוביות. מלא סוכר, מלא שומן, מלא מלח, מלא קלציום, מלא זה. אתה לא יכול להגיד לילד שלך כך לעשות כך. אתה לא יכול לקחת מכשיר כזה ולהגיד שלך אל תסתכל במכשיר. צריך לדעת, הקו צריך להיות אחיד. אם אתה רוצה לחנך מישהו, אתה צריך לעשות את אותו דבר. אתה תעשה אותו דבר, אתה מחנך. אל תאכלו גם אתם, לא גפן ולא יין, שום דבר. יבלה לכם בן, מהיריון הוא צריך להיות נזיר. נזיר מהיריון, לא שותה יין, מגדל שיער. שמשון. אתם יודעים מה זה שמשון? מעין כוח של מעלה, 5 נבראו מעין כוח של מעלה, אחד מהם שמשון. שמש! שמש הוא מגן, זה שמשון. השופט מהשופטים הראשונים שהיה לעם ישראל, שמשון. הוא שופט את ישראל. זה שמשון. גברת, יש לך בן, בעזרת השם תלדי בן, הוא שמשון הגיבור. חוזר הבעל הביתה, אומר, יש בשורה. היה מלאך, ואמר, יש בעזרת השם, נפקדנו, בעזרת השם 9 חודשים, בן זכר. הוא אמר, לא לאכול יין, לא לשתות יין, לא לאכול דבר תמה, לא לדאוג. והוא גם יגדל שיער. בראבו, כל בסדר גמור. סליחה, גברת, למה הוא בא אלייך? לא מבין, אני פה, לא? אני מנוח. מה, זה לא מלאך יתבא. בא מלאך. למה הוא בא אלייך? מה אתה שואל אותי? בא דפק, פתחתי הדלת, מה אתה רוצה? אני רוצה שיבוא אליי. אתה רוצה? תפנה בבקשה לקדוש ברוך הוא, יופי, הוא פונה, והמלאך מגיע עוד פעם. למי הוא מגיע? אל האישה. אבל סליחה, סליחה, בעלי לא פה, חכה רגע. חכה, אתה לא יכול לנחות אצלו? מה, אתה לא מזהה אותו? חכה רגע, אני הולך להביא אותו. הולך, מנוח רץ קדימה ואשתו הולכת אחריו. מותר ללכת אחרי אישה? הוא הולך, מותר? רבותיי, גמרא סוטה, גמרא סליחה ברכות. וילך מנוח אחר אשתו, מתקיף לרב נחמן. אומרת הגמרא, אסור ללכת אחרי אשתו, למה? מנוח עם הארץ היה. שנאמר, וילך מנוח אחרי אשתו. אז זה עם הארץ, אסור ללכת אחרי אשה. מתקיף לה רב נחמן בר יצחק, אלא מעתה, גבי אלקנה דכתיב, וילך אלקנה אחרי אשתו. וגבי אלישע דכתיב, היה כוילך אחריה, החינמי אחריה ממש. הם גם הלכו אחריה, תגיד גם עליהם שממי ארצות? לא. אומרת הגמרא, אלא מה? מה הכוונה אחריה? אחרי דבריה, ואחרי הצתה. לא שואלך אחריה. אחרי דבריה ואחרי הצתה, שני דעות יש כאן. וילך מנוח אחרי אשתו, הוא הלך אחרי אשתו. מה כתוב כאן? אמרו חז"ל, מנוח עם הארץ היה. שאל הרב שך פעם בישיבה, מנוח עם הארץ היה, מה בגלל שהוא הלך אחרי אשתו?
20 שנות הכרות, יש מלאך שבא. אומרת, הגיע מלאך, אז הוא רץ אשתו, אתה רץ, מה קרה? אמר רב שך זצל, אבותיי, אחד שמוטעים לו אחרי 20 שנות הכרות, שנולד לו ילד, הוא לא לובש נעל שמאל על ימין וימין על שמאל. נכון? למה? כי הוא יודע שכל נעל יש את המיקום שלה. אם כל אדם יש את המיקום שלו, האישה הולכת אחר מכן, הגבר הולך קדימה. אז לא מתבלבלים, אחד שיודע את ההלכות לא מתבלבלים. הוא הלך אחריה, יש תיקון, אבל נראה בשעה פעם אחרת את התיקון שהוא הלך אחריה. בכל אופן, זה מה שכתוב. בא לראות, תגיד, מה הסיפור? הוא אומר, יהיה לך בן בעזרת השם, יהיה נזיר, הכל בסדר גמור. איך קוראים לך? פלי, יפה מאוד. רבותיי, עד כאן הדברים, אני רק רוצה לעמוד בסייעתא דשמיא, לנסות להבין את הדברים. רבותיי, פעם ראשונה בהיסטוריה שאני רואה אישה עקרה בלי תפילה. אדם גדול שנשבע לציבור הזה של כוח ועדתו שהוא הולך איתם עד הסוף, בא אשתו ואמרה לו, און, אל תתחבר איתם, אל תתחבר, אתה בן כה, לא יצא ממך כלום. לא יצא ממך כלום. לך בבקשה, תיכנס, נשבעתי, אומר, תעזוב את השבוע, נטפל בזה. תשתה יין, אני אשקר אותך יין, השקטה אותו ונרדם. אשתו סתרה את שערה. רבותיי, הציל את הבושה הנוראה של מוישה רבינו, שאון בן פלט נלחם נגדו. אומרת הגמרא, כל מן דרחים רבונון, הוולבונים רבונון. אחד שמרחם על תלמידי חכמים, אחד שמוקיר תלמידי חכמים. מה עושה? זוכה לבנים תלמידי חכמים. רבותיי, מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר לגברת מנוח, אמר לגברת מנוח, מי היא גברת מנוח? אומר רבי מנחם עזריה מפנו, זאת גברת און בן פלט. ומנוח זה און בן פלט בעצמו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, את הגנת למלאך. מי זה מלאך? אומרת התורה בפרשת חוקת, אומרת התורה. כתוב בפרשת חוקת, וישלח מלאך ויוציאנו ממצרים. מי זה המלאך שהוציא אותנו ממצרים? אומר רש"י, מי זה? מוישה רבינו. מוישה רבינו הוא זה שמוציא אותנו ממצרים. בואו נקרא את הפסוק. אומר הפסוק, וישלח מלאך ויוציאנו ממצרים. אומר רש"י, מי זה? מלאך זה מוישה רבינו. אז מוישה רבינו המלאך. את הצלת את המלאך ומוישה רבינו מהביזיון של און בן פלט שלא ייכנס למחלוקת. אני שולח לך מלאך. את מקבלת מלאך, אז לא צריכה להתפלל, למרות שאת עקרה. שולח למלאך ומודיע לה, את עקרה ויולדת בן. איזה בן? שמש, נקרא על שמו של הקדוש ברוך הוא, שנקרא שמש ומגן. למה? את ברח מן המחלוקת ועשית שלום, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. תזכי לשלום. ממי? מהמלאך. המלאך בא ואומר לך שלום. גם בפעם הבאה מגיע המלאך, ועם מי הוא מדבר? עם האישה. בבקשה, תלך לאיפה? תקראי לבעלך, מגיע מנוח. מי זה מנוח? מי זה מנוח? און בן פלט. מגיע און פלט, מה הסיפור של הילד? יהיה לך ילד צדיק. אתה תגדל ילד שמשון הגיבור, אחד השופטים של עם ישראל, מהראשונים שהיו לנו. השופט הראשון, שמשון, הוא יהיה שמש ומגן, ישפוט את ישראל. הוא יהיה השמשון הגיבור, הנזיר נזירות שמשון, הוא הילד. הנזיר שמשון הזה, תקבלו אותו מתנה, על מה? שלא הצטרפתם למחלוקת. זה הילד שקיבלו מתנה. מה עשיתם? הלכת והפרת את השבועה על ידי מה? שהשקית אותו יין. מה את עשית? פזרת את צערך בחוץ? אני אתן לך בן שלא ייגע בחיים שלו ביין. איך קוראים לו? שמשון נזיר עולם. את סתרת את צערך? ניתן לך ילד שלא ייגע בשיער שלו כל החיים שלו. תשובת המשקל למי שלגע בשיער וסתר את שערו, יהיה נזירות שמשון שלא סותר את שערו. השיער שלו נשמר. את השקית אותו ביין, יבוא הילד הזה ולא ייגע ביין. וילך מנוח אחר אשתו. מה זה אחר אשתו? הלך אחר הצתה, אומר רב נחמן. למה אחר הצתה? כי בפעם הקודמת מה כתוב? חוכמת נשים בנתה ביתה, מבלת וידה תארסנה. מי זה חוכמת נשים? מי זו? אשתו של און בן פלט. הלך אחר הצתה, שתה בקבוק יין ונרדם, וניצל מן הגזרה. מה עכשיו יבוא?
וילך מנוח אחרי אשתו, מנוח הלך אחר אשתו, למה? על אותו אישה שהוא הלך אחר הסתה בפעם הקודמת, שתה את היין והציל אותו ואת כל בני משפחתו, זה מה שלמדנו כאן בסייעתא דשמיא. אם ככה, הקדוש ברוך הוא, אם הוא לא משלם בגלגול זה, כי האנשים האלה כבר היו זקנים, בני 200, אז אין מה לשלם להם, אומר, אל תדאגו. אתם תחזרו לסיבוב נוסף, הפעם בשום צללפונית, ביחד עם מנוח, ותזכרו בעזרת השם לבן גדול, ועד איזה זה שאתם זכיתם, שהשקטה אותו יין, ועד איזה זה הוא שתה יין, עכשיו תקבלי בן שלא שותה יין, והבן הזה הוא גם משמר את השיער שלו, זה הדבר. בא מנוח ושאל אותו, תגיד, מה השם שלך? תגיד לי, מה השם שלך, אדוני המלאך? מה השם שלך? מה הוא אומר לו? פלי. פלי, מה זה פלי? איך קוראים לו? פלור, הוא און בן פלט. אומר, אתה יודע ממה נבראתי? אני נבראתי מהמעשה שלך, שלא הלכת למחלוקת. מזה נברא המלאך הזה, ומה השם שלו? פלי. למה פלי? כי און בן פלט, אומר לנו החזקוני, און בן פלט אומר המדרש, אתה יודע מי זה און בן פלט? און בן פלט זה פלור. בזכות המעשה הזה שברחת מהמחלוקת, בראת המלאך. מה זה המלאך? המלאך הנפלא הזה שנקרא פלי, שבעזרת השם עכשיו מברך אתכם שתזכו לבן. רבותיי, בפרשה הזאת אנחנו לומדים כמה נורא היא המחלוקת. תבינו לזכור כמה אדם צריך להיזהר שלא להיכנס למחלוקת. אני רוצה רק לומר לכם שני רעיונות יפים שראיתי השבוע. סתם, שנקרא לחמם את הלב. היה ויכוח בבניין, כדרכם של בניינים, איזה שכן אחד הביא משהו לתוך הבניין, והשכן אחר אמר שמה שהוא הביא לבניין זה מוציא ריח רע. אמר, זה מוציא ריח, לא מוציא ריח, כן מוציא ריח, לא מוציא ריח. הוויכוח של שכנים. אומר, אני עובר כל יום, אין שום ריח. אתה מפנטז שיש ריח, תלך לרופא שיבדוק לך את אגף הריח. קיצור, איך שהם מתווכחים, הגיע אברך, בן אוריין שגר שם בבניין, צדיק יסוד עולם. הוא לא, טוב שבאת. תגיד, אתה מרגיש פה איזה ריח? אתה מרגיש ריח? הוא הבין שמה. כאן ויכוח, יש ריח, אין ריח. זאת אומרת, אני מתנצל שאני לא יכול לעזור לכם. אני כבר שבועיים עם בעיות בסינוסיטיס. יש לי בעיה פה, יש מערות בג'וברין פה. מתוכו, אומר, אני לא יכול עכשיו לעזור לכם, אני פה מלא בסחורה, אני לוקח אנטיביוטיקה. לא מריח, לא את הצ'ון ולא את הקיגל, לא יכול לעזור לכם. עוד חודש, בעזרת השם, שהכל יעבור, עד אז כבר ייקחו את המכשיר, ייגמר הריח. צריך להיות חכמים, לא להתערב במחלוקת. אומר הספר, אוצרות ניני התורה בשם ספר תפארת משה. שני אנשים היו צריכים ללכת כברת דרך. צריכים ללכת כברת דרך בשלג. אומר אחד לשני, תשמע, במקום ששנינו ללך ושנינו נתבוסס בתוך הבוץ, בשלג, אומר, בוא נעשה משהו אחר. אני אסחוב אותך, או אתה תסחוב אותי. אחד ילך ואחד יסחוב את עצמו. אנחנו לא בני, לא, אנחנו ברשם עם כוחות, ואנחנו לא שמנים יותר מדי. אז השם תוכל, הוא אומר לך, רעיון טוב, מי סוחב ראשון? אומר, מי שמביא ראיה ראשון מפסוק, הוא סוחב. לא, מתחילים שניהם למצמץ באוזניים, לעבור על התנ"ך. או, אחד אומר, אני יש לי פסוק. מה הפסוק? הוא אומר, אני קוראים לי שלום, אתה קוראים לך ישראל. כתוב בתהילים, שלום על ישראל. אז הקשה תתכופף, ואני יושב עליך. בראבו. התיישב, יש שלום על ישראל, שמים את זה, יוצאים בשלט. פתאום באמצע הדרך, פתאום ההוא, הישראל הזה שלמטה, צ'ק, מעיף אותו למטה, מחוץ לגב שלו, זורק אותו בתוך הבוס בפנים. הוא אומר, השתגלת? מה קרה לך? אומר, אתה הבאת פסוק מתהילים, ויש פסוק מהתורה. מה? ונתתי שלום בארץ. אומר, מה יצא? כל אחד מביא פסוק מהמחלוקת שהוא צודק, בינתיים שני מלכלכים בבוץ. ללמד אותנו רבותינו, אל תתלכלך ואל תביא פסוקים, אל תיכנס לבוץ. החכם לא נכנס למחלוקת. וזכינו הקדוש ברוך הוא, שלא נתערב הפעם במחלוקת, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.